פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת פנחס שנת תשפ"ג. נקדיש את השיעור לרפואת רפאל שלמה בן שמחה וישי בן מרים, לרפואה שלמה בתור שעה חולי ישראל. פרשת השבוע פרשת פנחס תשפ"ג עוסקת הפרשה בתחילתה בנושא מעשה הקנאות של פנחס. אומרת התורה, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי, לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרוע אחריו ברית כהונת עולם, תחת אשר קינא לאלוקיו, ויכפר על בני ישראל, בשם איש ישראל המוכה אשר הוכה את המדיינית, זמרי בן סלו, נשיא בית אב, לשמעוני. התורה מפרטת כאן את שמות האנשים שחטאו. בשם האישה המוכה המדיינית, כוזבי בצור, ראש אומות בית אב במדיינו. בשנה זו, שהיא שנה פשוטה ואיננה שנה מעוברת, אנחנו קוראים פרשת פנחס בתוך תלתא דפורענותא. בשנים מעוברות קוראים מטות, מסעי ודברים. בשנה זו קוראים קודם כל פרשת פנחס, מטות מסעי תהיינה פרשיות מחוברות, ולאחר מכן פרשת דברים תבוא לפני תשעה באב. ההפטרה הראשונה, דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות. יש לנו כאן חיבור גם לזה שירמיהו היה כהן, וגם תחילת הפרשה שלנו נותן הקדוש ברוך הוא כהונה לפנחס, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, והייתה לו ולזרוע אחריו ברית כהונת עולם. אם נספיק, נעסוק קצת גם בחיבור שישנם בין שני האנשים האלה. השאלה הראשונה ששואל אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו, השבוע היה יום הדילול הדילי, שואל אור החיים הקדוש שאלה מאוד פשוטה. התורה כותבת כאן בפרשה את שמות האנשים שאותם הרג זמרי בן הרג פנחס. בשם איש ישראל המוכה אשר הוכה את המדיינית, זמרי בן סלו, נשיא בית אב לשמעוני. שואל אור החיים הקדוש, מה זה בשם איש ישראל המוכה אשר הוכה? היה צריך לומר, בשם איש ישראל המוכה. מה זה המוכה אשר הוכה? כשאתה מדבר על האישה המדיינית, כתוב בשם האישה המוכה המדיינית, לא כתוב המוכה אשר הוכתה. כתוב המוכה, אז למה צריך לחזור פעמיים, המוכה אשר הוכה? כך שואל אור החיים הקדוש, שאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים הוא שואל, אני לא מבין בכלל למה התורה מזכירה כאן בפרשה שלנו את מה שעשה פנחס. בפרשה הקודמת התורה צריכה להזכיר את השמות של אלה שנהרגו. הרי בסוף הפרשה הקודמת התורה מספרת, והנה איש מבני ישראל בא, ויקרב אליך ואת המדיינית לעיני משה ולעיני כל עדת בני ישראל, והם הבוכים פתח אוהל מועד. אז הנה התורה מספרת לנו מה עשה פנחס. אז התורה צריכה לומר, והנה איש מבני ישראל, ושמו זמרי בן סלו, נשיא בית אב לשמעוני בא, ויקרב אליך ואת המדיינית, ששמה כוזבי בצור, הבת של נשיא מדיין. זה מה שצריך לכתוב, למה התורה שם לא כותבת שום דבר, התורה לא מציינת שום דבר. ורק בפרשת השבוע שלנו, התורה מציינת את שמה. שאלה נוספת שואל אור החיים הקדוש, שאומר, אני לא מבין, בשביל מה בכלל להזכיר את השם שלהם? מה המטרה בהזכרת השם שלהם? כולנו יודעים כמה התורה נמנעת מלהזכיר שמות של חוטים. בפרשת שלח שקראנו לפני כמה שבועות, התורה מספרת על מעשה שעשה אדם שקושש עצים ביום השבת, והתורה לא מציינת שום דבר מי הוא ומה שמו, התורה מעלימה את זה. אומרת התורה, אדם יצא לקושש, והיו בני ישראל במדבר, והמצאו איש מקושש עצים ביום השבת, ויקריבו אותו המוצאים אותו, מקושש עצים אל משה ולאהרון, ואל כל העדה, ויניחו אותו במשמר, כי לא פורש, מה יעשה לו? אין שמות. התורה לא מציינת ששם אותו אדם שחילל שבת, וחילל שבת, אומרים חז"ל, אם היו מסמרים ישראל שתי שבתות מיד היו נגלים, שבת ראשונה שמרו, ושבת שנייה בא זה וחיללה. אז למה לציין את השם שלו? התורה לא מציינת את השם שלו. וכולנו יודעים שהגמרא במסכת שבת דף צדיק וב, אומרת הגמרא, תנו רבנן מקושש, זה צלופחד, כך אומרת הגמרא, וכן הוא אומר בפרשת השבוע שלנו, וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת, ונאמר בתורה בפרשת השבוע שלנו, אומרת התורה, אבין עומד במדבר. מי זה אומר את זה, אבין עומד במדבר? זה היה בנו צלופחד שביקו נחלה בארץ ישראל, אז למען הם ביקשו נחלה בארץ ישראל, הם עברו אבין עומד במדבר.
מה להלן סלובחד? כאן סלובחד, דברי רבי עקיבא. אמר לו רבי יהודה בן בתירא, בין כך ובין כך אתה עתיד ליתן את הדין. למה עתיד ליתן את הדין? אם כי דבריך, התורה כיסיתו ואתה מגלה אותו. אתה רואה שהתורה כיסתה אותו והתורה לא גילתה מי הוא ומה הוא עשה, אז למה אתה צריך לגלות אותו? ולכן, אם אתה אומר דבר ובאמת יתברר שזה לא סלובחד, אמר לו רבי יהודה בן בתירא, אתה מוציא לעז על אותו צדיק, אתה גורם לצדיק הזה ששמו יתפרסם כמחלל שבת, אם זה לא נכון. אז נשאל את השאלה, אתה רואה שרבי יהודה בן בתירא שאל על רבי עקיבא, למה הוא חושף את השם שלו? התורה לא חשפה את השם שלו. התורה גם לא חשפה מה היה עץ הדעת שמנו אכל אדם הראשון ומנו בא כל החורבן לעולם. היה עץ הדעת, אז הגמרא מביאה, אחד אמר חיטה, אחד אמר תאנה, אחד אמר גפן, במדרש מופיע גם אתרוג, אבל התורה לא כותבת, היא אומר היה עץ הדעת, ואמרו לאדם הראשון לא לאכול מעץ הדעת, וזהו, אין שם פירוט יתר על המידה במה מדובר. וכולנו יודעים, כשהתורה מעלימה, כדי שלא ייזכר שם של חטא, התורה עושה כל מיני פעולות. התורה אומרת צבא שאדם שחטא עם בהמה, את הבהמה תהרוגו. שואלים חדה, למה להרוג את הבהמה? אם אדם חטא, בהמה מה חטא? למה צריך להרוג אותה? אומרת הגמרא, כדי שלא יצביעו עליה ויגידו, זהו הבהמה שחטא את הפלוני. אז אתה רואה שמעלימים את החוטאים. התורה לא רוצה לפרסם את העניין הזה של החטאים, ולכן נשאלת השאלה, אז למה כאן התורה פרסמה? ואתה מוצא את זה לכל אורך הזמן, את האבנים שסוקלים בן אדם, קוברים. את הכוס שסטטה ממנו אישה שסטטה, לא מגלים אותה. אם האישה הזאת התגלה שהיא סטטה, ובסוף סבתה בטנה ונפלה ירחה, מסלקים את הכוס הזה. למה? שלא יגידו, זו הכוס שסטטה ממנו אישה פלונית שחטא. אז אתה רואה שמה, שאנחנו לא מביאים את העניין של החטא ולא מפרסמים אותו. אז מה קרה כאן שהתורה פרסמה את זה? אז באור החיים הקדוש יש לו כמה תירוצים, בתירוץ האחרון שלו כותב אור החיים, שהתורה רצתה, למה היא לא פרסמה את זה בשבוע שעבר? אומר אור החיים הקדוש, בפרשה הקודמת הוא רק בא לשאול, הוא עדיין לא עשה את המעשה בפסוק הראשון. אמנם אחר כך הוא כבר פגש אותו כבר פנחס בתוך האוהל, אבל בהתחלה הוא אומר, הוא רק בא לשאול, זה מה שכתוב, והנה איש מבני ישראל בא, ויקרב אליך ואת המדיינית לעיני משה ולעיני כל עדת בני ישראל, והם הבוכים פתח אוהל מועד. מה זה ויקרב אליך? ויקריב אותם ואמר, זו מותרת או אסורה? ואם תאמר אסורה, בא תתרום יתיר לך. אומר רש"י כאן במקום, נתעלמם ממנו הלכה, והם הבוכים נתעלמם ממנו הלכה, שכל הבועל הרמית קנאים פוגעים בו, גאו כולם בבחייה, בעגל עמד משה כנגד 60 ריבו, שנאמר ויתחן עד אשר דק, וכאן רפו ידיו, אלא כדי שיבוא פנחס ויטול את הראוי. אומר החיים הקדוש, כאן זה עדיין לא היה גופו של מעשה. הוא רק נכנס איתה לתוך מחנה ישראל, ובא לפני משה רבינו, ושאל שאלה אם זו מותרת או אסורה, עדיין לא היה חטא, אז לא פרסמו אותו, זה לא בגלל מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצווה למעשה עבירה, הקדוש ברוך הוא לא מצרפה אותה למעשה, גם אם מחשבה היא מחשבת עבירה, אדם חשב לעבור עבירה, לא מצרפים אותה למעשה, כאן הוא עוד לא עשה שום דבר, היות והוא לא עשה שום דבר, אז אין מה לתבוע ממנו, כותב אור החיים הקדוש, ולכן התורה כאן לא גילתה את שמו. אחרי שהם עשו, אומר אור החיים הקדוש, אז כן מגלים את שמו. למה? כי מצווה לפרסם את הרשעים. הדבר הזה הוא פלא. ולמה במקושש אתה לא מזכיר? אם אתה אומר אחרי זה אתה כן מפרסם את השם, אז למה אתה לא מזכיר את השם של המקושש? מה התשובה? חשבתי לומר שהתשובה פשוטה מאוד. היות והמקושש לשם שמיים מתכוון, היות וכמו שאומרים חז"ל, הוא רצה לחזק את עניין השבת, אז זה לא הייתה עבירה בשביל הנאה שיש לו, אלא פשוט הוא רצה לחזק את בתקי השבת. היות הוא רצה לחזק את בתקי השבת, לכן התורה לא פרסמה את שמו. אבל יש לנו סתירה ממקום אחר. מה המקום אחר שיש לנו? אומרת התורה בפרשת אמור, אם אתם זוכרים, אומרת התורה, ויצא בן אישה ישראלית והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל, וינצו במחנה בן הישראלית ואיש הישראלי. ומה כתוב? ויקוב בן האישה הישראלית את השם ויקלל. אין לנו את השם שלו, אנחנו לא יודעים מי זה. לא יודעים מי הבן אדם הזה, למה? כי התורה לא רוצה לפרסם את שמות החוטאים. אז אם התורה לא רוצה לחסן את שמות החוטאים, לא במקושש ולא במגדף, והתורה לא רוצה שתישאר הבהמה שהיא תחתה, ואפילו החמור, האתון של בלעם, שאם הייתה נשארת עד היום והייתה כל כמה דקות אומרת כמה מילים, היה יכול לחסות גרעונות של ערים שלמות מזה. כל הטרוריסטים שהיו במנהרות חמור מדבר. אמנם לא צריכים לבוא לגן חיות לראות חמורים מדברים, אבל בכל אופן, על הצד שאתה רוצה לראות חמור מדבר, שזה יותר אטרקציה ממעליך על שתיים שמדבר,
אז למילא, אתה בוא לשם. אני שואל את השאלה, אז הקדוש ברוך הוא אומר להשמיד את החמור הזה, שלא יהיה הטון הזה. ואדם שחטא עם בהמה, הקדוש ברוך הוא אומר להשמיד אותה. והאבן שסקלו אותו אומר, הקדוש ברוך הוא תקבור אותה. אז למה לפרסם את השם שלו? של זמרי בן סלוב וכותבי בצור, מה המטרה? כותבי בצור זה פחות מדהיג, אבל למה לפרסם את השם הזה של זמרי בן סלוב? באחד הביאורים של אור החיים הקדוש הוא כותב שעד רבה, התורה פרסמה את השם שלו להוכיח עד כמה מעשה של פנחס גדול. כי אם הוא היה אומר, הורג אדם זוטר, אדם שהוא לא בעל מעמד גדול, היית אומר, טוב, הוא תפס מישהו זוטר, ועליו הוא הבא, עשה את, את המעשה הקנאות. כאן מדובר בראש נשיא בית אב לשימוני, אדם גדול, שעל פי מה שכותב המרשו, היה אדם בן 250 שנה, הוא שאול בן הכנענית, אומרת הגמרא, שאול בן הכנענית היה מיורדי מצרים. אתה מדבר איתי מיורדי מצרים, היו שם 210 שנים, 40 שנה במדבר, אתה מדבר איתי על אדם שלפחות, אומר המרשו, הוא בן 250 שנה. אם הוא בן אדם ב-250 שנה, אתה מדבר איתי על אדם רם מעלה, אדם שעוד ראה את יעקב אבינו, שאול בן הכנענית, שירד למצרים, אז זה לא אדם פשוט. עם כל זה, הוא לא עשה חשבון, כי במקום שיש קנאים, במקום שיש מצווה, אין חולקים קרוב עוד לרב, ועושים את המעשה הזה כמו שיש. אומר אור החיים הקדוש עד הרבה, עשה את זה פנחס בן אלעזר, והתורה פרסמה את זה, לומר לך כמה הוא לא החשיב וכמה הוא לא שם בכלל עניין מי זה הבן אדם. אם צריכים לקנא קינת השם צפקות, כי בועל ארמית קנאים פוגעים בו, אז עושים את זה וזה לא משנה מי זה ומה זה, ולכן התורה פרסמה את שמו. עד כאן הדברים שכותב הספר אור החיים הקדוש. הוא מעריך מאוד משרצי יעיין, יש לו כמה דברים מאוד מאוד יפים. בספר שמן ראש בחלק י' עמוד ריש עין ת' הוא מביא את הדברים שכתובים בספר מרגליות הים. בספר מרגליות הים, זה ספר שחיבר אותו רבי ראובן שפירא, ספר נפלא על מסכת סנהדרין, מרגליות הים שמו, ובספר הזה הוא כותב שבשבת קודש פרשת קורח, שנת תרע"ג זה לפני 110 שנים בדיוק, הוא היה בשולחנו הטהור של האדמו"ר רבי יששכר דוב מבלז. כך הוא כותב. הייתי שם בשולחנו הטהור של הרב יששכר דוב מבלז, והוא היה אדמו"ר אז האדמו"ר מבלז, והוא היה שם אצלו בשולחנו הטהור. מה שהוא שאל בשולחן הזה היה בפרשת קורח, ושאל האדמו"ר בפרשת קורח, הוא שאל שאלה. מה השאלה שהוא שאל? משה רבינו אומר לעדת קורח, תשמעו, אם אתם תמותו כמו כל האנשים, לא השם שלחני. אבל אם האדמה תפתח את פיה, ותיכנסו בתוכו ובלה אותם ואת כל אשר להם, אז תדעו שהשם שלחני. בואו נקרא שלושה פסוקים. ויאמר משה, בזאת תדעון, כי השם שלחני לעשות את כל המעשים האלה, כי לא מלבי. אם כמות כל האדם ימותון אלה, ופקודת כל האדם יפקד עליהם, לא השם שלחני. ואם בריאה יברא השם, ופצתה האדמה את פיה, ובלה אותם ואת כל אשר להם, וירדו חיים שאולה, וידעתם כי נעשו האנשים האלה את השם. נו, אלה אחד מעשרה דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות, פי הארץ, פי האתון, פי הבאר. הדבר הראשון, פי הארץ. האדמה פתחה את פיה, ונכנסה עדת קורח בתוכו חיים שאולה. שאל האדמו"ר מבעלז, שאלה נפלאה ביותר, אומר, למה הם צריכים להיכנס חיים שאולה? מה משה רבנו חיפש אז לגמור איתם חשבון? אומר, אתם תיכנסו חיים לתוך הבור. למה? למה תיכנס חיים לתוך הבור? ימותו על ידי הקטורת, ימותו מסיבה כזו או אחרת במגפה, ואחרי זה הבור ישב אותם. מה זה משנה אם נכנסים חיים לתוך הבור או נכנסים מתים לתוך הבור? למה זה משנה? לכאורה זה לא משנה שום דבר. עצם הנס הזה שהאדמה פתחה את פיה, והאדמה פתחה את פיה ובלה אותם עם כל היקום אשר לעליהם. וחז"ל הקדושים אומרים שאפילו מחט שהייתה אצל חיית, בא הבור וסחב אותו משם והכניס אותו לתוך הבור. אפילו בגד שהיה ביד כובס, הוא שם בגדים במכבסה, כתב על זה קורח ומשפחת קורח, היה לו שם 5 חליפות, הכל נכנס בתוך הבור, שלא יישאר פירור ממה שיש לקורח. כמו דין של עיר הנידחת, לא נשאר מנו זכר. אם לא נשאר מנו זכר, אם אתם זוכרים, דיברנו בפרשת קורח, מה שכתוב במדרש הגדול, שאשתו של און בן פלט כל כך שמרה על בעלה שלא יצטרף למחלוקת, והיא אמרה לו, אבל נשבעתי לה, אומר, אין שום בעיה, אני אשקה אותך יין ואתה תישן ולא תצא. כתוב במדרש הגדול שהבור הגיע עד לאוהל של מי? של און בן פלט. הגיע לאוהל שלו ורצה לסחוב אותו בתוכו, לבלוע אותו בתוכו. אז הבור הוא לא סתם בור, הוא בור ששולח זרועות, הוא מגיע למקומות ושואב אנשים פנימה. רק מה? אשתו של קורח אמרה, מבחינת הקדוש ברוך הוא לא פרש מהמחלוקת. אם הוא היה ניגש לקורח ואומר, אני פורש מהמחלוקת, אז אני מבין, הוא לא פרש מהמחלוקת. הוא רק שמע לכל אשתו, אמרה לו, תשמע, בכל מצב לא תרוויח מכלום.
לא תרוויח מכלום, לכן כדאי לך לפרוש. אבל לא שהוא הולגש לקורח ואמר לקורח, אתה לא, לא, לא איתך ואתה טועב, לא שום דבר, הוא נשאר בבית, אשתו השקטה אותו יין והוא נרדם. הקדוש ברוך הוא מבחינתו אומר, תשמע, הוא לא פרש מהמחלוקת. לא פרש מהמחלוקת, הגיע הבור עד אליו, שאב אותו פנימה, כדי לבלוע אותו בתוכו שייכנס בפנים. זאת הייתה המטרה שלו. היא צעקה, כך כתוב בספר המדרש הגדול, היא אמרה לקדוש ברוך הוא, אמרה שלום, מה אתה רוצה? הוא פרש מן המחלוקת, הוא לא נמצא במחלוקת. אלא מה, אתה לא בטוח שהוא יפרוש? תחכה ותראה, אומר, בוא תחכה ונראה מה יהיה איתו. זאת אומרת שמה? שהמעשה הזה שהוא עשה, און בן פלט, הגיע הבור עד אליו. אז אם הביע הבור עד אליו, מה זה משנה אם הוא נכנס חי או נכנס מת? הנס הוא שנפתח בור והכל נכנס בפנים. שיוצא לך מהמכונת כביסה, יוצא לך מכנסיים מהמרבסה, מסתובב שם מהמכונת כביסה, נעצר את המכונה, מוציאים, מבררים מה השש של קורח וסוחבים את המכנסיים החוצה. לא נס. המחת שנמצאת ביד הסנדלר, יוצאת החוצה. לא נס. למה צריך שיכנסו חיים בתוך השאול? ככה שואל האדמו"ר מבעלז, שאלה נפלאה ביותר. ואמר אבא זצ"ל, אומר, אמר לי אבא שלי, כך הוא אומר, אבא שלו היה הרב יהושע, האדמו"ר רבי יהושע מבעלז, כי זה לאשר משה הרע היה מאמנה, חס על כל נפש מישראל. משה רבינו חס על כל הנפשות מישראל. ולכן בירותו, שהוא מוכן, שהוא מוכרח לאנוש אותם, ביקש עליהם רחמים, שיהיו עוד בחיים, וביקש שלא ימותו, לא בגלל שהוא רצה להניש אותם בחנק. אם אתה מכניס מישהו לתוך הבור, אז הוא נחנק שם. לא בגלל שהוא רצה להניש אותם, אלא הוא רצה דבר אחד, כי אדם מישראל כל עוד, נשמתו אפילו ברגע האחרונה יכול לשוב בתשובה. בעזרת השם עוד 75 ימים נאמר ועד יום מותו תחכה לו, אם ישוב מיד תקבלו, אתה יכול לעשות תשובה בינתיים. ולכן הוא אומר, וכותב עוד, הוא אומר, ובוא תראה מה שאמרו חז"ל בבשרה דף עין ד', דאבו חלפי הבלוי קורח, חבר במחנה עבר שם עם הישמעאלי איפה שבלויים עדת קורח, ושמע דא ואמרו, שמע שהם צועקים משה אמת ותורתו אמת. יוצא שמה, שהם עדיין צועקים שם ועדיין עושים תשובה על הטעות שלהם. זאת הייתה המטרה, אומר, אדם שמת כבר אין לו שום נוסח של תשובה, הוא לא יכול לעשות כלום. וזאת הייתה הסיבה שהוא עשה את זה. טוב, אומר הספר מרגליות הים, עכשיו זה כבר לא אדמו"ר מבעלז, אומר מרגליות הים. ובמאירי במסכת שבת איתה, מפקחים את הגל בשבת אפילו לצורך חיי שעה. מפקחים את הגל, אם היה בניין שהתמוטט, מפקחים את הגל לשבת, אפילו שמדובר בחיי שעה, הוא לא ישרוד לחיים, אבל הוא ישרוד מה שנקרא כמה ימים, לא יותר. למה? מה התועלת בזה? הרי הוא לא יחיה חודשים, הוא לא יצא ויקום על רגליו. אז מה הטעם בזה? כי באותה שעה מועטת, בזמן הזה שהוא אדם מפקחים את הגל, הוא יכול לעשות תשובה. ואדם שעושה תשובה ברגע האחרון, אין דבר נעלה מהדבר הזה, יכול למחוק את כל מה שהוא עשה קודם. ולכן אדם שברגע האחרון תוהה על הראשונות, הוא יכול להפסיד את כל מה שהוא עשה קודם. הדבר ראשון, אדם שעושה תשובה ברגע האחרון, עד יום אותו יחכה לו, אם ישוב מיד תקבלו. אדם עושה תשובה, יכול להרוויח את כל חיי העולם הבא שלו. אני לא אביא להגיד לכם, אני בדקתי את זה בכמה וכמה מקומות, אני רק אומר, בני עדות אשכנז, חלק מהם, אני לא אומר כולם, חלק מהם, מיד לאחר שעושים התרת נדרים בערב ראש השנה ומוסרים הודעה לגבי הנדרים, אחרי שהם גומרים את הכל, הם מצהירים מודעה לגבי היום האחרון של החיים שלהם. היות וראש השנה, אתה לא יודע מה ייגזר עליך, ואתה מקווה שבעזרת שם הקדוש ברוך הוא ייתן לכולם חיים ארוכים עד 120 שנה. אבל יש בעיה. מה הבעיה? שלפעמים בן אדם נמצא במצב קשה, הוא כבר לא נמצא בשכלו ודעתו, וברגע הזה מנצל את זה השטן והיצר הרע. יש לו ניצול לרעה, הוא בא אל הבן אדם ואומר לו, תשמע, אתה סובל מאוד, זה יכול לפתור לך את כל הבעיות ברגע. מה תעשה? תכפור בעיקר. תגיד שאתה לא מאמין, בי"ג עיקרים, אתה לא מאמין בקדוש ברוך הוא, ברגע אחד הייסורים ילכו, ויבוא, אתה תבוא חיים חדשים. אתה תזכר, אתה תראה איזה כוחות עצומים אתה מקבל. בן אדם שנמצא ברגע כזה, החושים שלו לא בדיוק מפוקסים, הוא לא יודע מה לעשות, הוא אומר, טוב, בסדר גמור, כופר, הכל טוב. היות ואדם מפחד מזה, שזה יהיה דבר כזה, ואז מה שנקרא, אתה טועה על הראשונות, אמנם זה נעשה בתוך הרפול חושים, מנסים את זה שאתה נמצא במצב קשה, לכן מוסרים הודעה אחרי כל נדרי, אחרי שאתה אומר התרת נדרים, מוסרים הודעה. אני אקריא לכם את ההודעה בקצרה. כותב, אומר האדם, הריני מוסר הודעה לבית הדין, באם שיבוא חס וחלילה המסית והמדיח יצר הרע, לפתות אותי חס וחלילה, לכפור בעושי, יוצרי ובורי, או בתורתו הקדושה והטהורה, או מצוותיה,
בין במצווה מדאורייתא, בין במצווה מדרבנן, בין מצווה מדברי קבלה, תורה שבכתב או תורה שבעל פה, באיזה סייג וגדר, ומשמרת למשמרת חד וחלילה. הריני מוסר מודעה, בצירוב קודשברי חוש חינטי, בפניכם, עדה קדושה במודעה גמורה ככל דיני מסירת מודעה, שתקנו חז"ל, שאם חס וחלילה, עודה לו, כשהוא יבוא אליי כשחושה יהיו מורפלים, אני עודה לו, אני כבר מודיע כאן שיהיה כעין וכאפס, וכחרס הנשבר, אבל אני מודיע לפניכם, שאני מאמין באלוקים הבורא יתברך שמו, שהוא אחד, ושמו אחד, ואני מקבל עליי עול מלכות, והשם אלוקים אמת, ותורתו אמת, ומשה עבדו נאמן ביתו אמת, וכל דקדוקי מצוות אמת, ואני מאמין, בי' ג' עיקרים בכלל ובפרט, שהבורא יתברך שמו הוא ראשון והוא אחרון, ומבלעדיו אין אלוקים, ושיהיה שכר טוב לצדיקים לעולם הבא, ועונש רע לרשעים, ושיהיה תחיית המתים, ובביאת המשיח, והבורא יתברך אין לו גוף, ואין לו דמות הגוף, והוא מקור מים חיים, וממנו תוצאות חיים. זה הפיוט שאומרים אותו בפני בית הדין. אני חיפשתי אצל בני עדות המזרח במחזורים, שם לא מצאתי את זה, אבל יש משהו אחר. יש ביום ד' בחודש שבט, יש סדר שנקרא יום תענית דיבור העולמי. חיבר אותו, לא זוכר את השם של מי שחיבר אותו, אומרים שלושה ספרים של תהילים, ואחרי זה כמדומני עוד שמונה פרקים של תהילים, אומרים את זה בתענית דיבור, ובסוף יש שם נוסח וידוי שחיבר אותו בעל השבט מוסר. מה שהקראתי לכם כאן זה משהו שתופס 10 שורות, מה שהוא כתב זה משהו שתופס 3 עמודים. זה מה שאומרים אותו, דברים מאוד מאוד מרוממים. הוא כותב את זה שם, אני לא הבאתי לקרוא את זה, כי עד שנקרא ונסביר מה שהוא אומר, אנחנו נגיע לרבי חנניה בן הקשיא. אני רק הבאתי את הרעיון הזה רק כדי ללמוד דבר אחד. מה אדם יכול להרוויח ברגע האחרון לפני מותו? אתה מתחרט, עושה וידוי, ברגע שאתה מתחרט, עושה וידוי, אתה יכול להשיג את כל התוצאה, אתה יכול לחבול, לתקן את כל מה שעשית ברגע אחד. אמנם זה לא תיקון הכי טוב, כיוון שהתיקון הכי טוב שאדם עושה תשובה עוד כשהוא בשיא כוחו, בשיא אונו, לא כשהוא הגיע לגיל זקנה ושיבה, אבל לוחים כל זה, יש גם החלק הזה, גם יש התעלות, וברגע שאתה עושה את החלק הזה, יש בו גם כן ככה. מצאנו אותו דבר ברב לייב חסמן, באור יהל, שכותב שבשעה שיונה הפילו את הגורל על יונה, ונפל הגורל על יונה, הוא מבקש מרב החובל, בבקשה, בפסוק כתוב, סעוני ועטילוני אל הים. מה זה סעוני ועטילוני אל הים? דחפוני אל הים, הוא לא היה במנו ספנות, כולו ספינה חסה כקטנה, מה הבעיה? זרוק אותו מלמעלה, ושלום על ישראל, מה צריך את כל החגיגה הזו, סעוני ועטילוני, זרקוני לתוך הים, מה זה סעוני ועטילוני? אומר רב לייב חסמן, עוד רגע אחד של תשובה, בסעוני, אתה יכול להגיד עוד שמע ישראל, אתה יכול להגיד עוד אדון עולם, אתה יכול להגיד נשמת כל חי, אתה יכול להגיד מזמור לתודה, אתה יכול להפוך את כל הדין שלך ברגע אחד. אמר יונה הנביא, מה יש כבר ליונה הנביא? יש לו איזה עבירה, איזה בדל של עבירה, אבל עוד לקדש שם שמיים. אני יכול להגיד עוד פעם שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, לייחד את שמו בעולם. שווה כל העניין הזה. עד כאן הדברים שכותב הגאון רב לייב חסמן. אם ככה בסייעתא דשמיא, בוא נלך לרעיון שאומר הספר שמן ראש. דוד המלך בתהילים במזמור קופיו, אומר דוד המלך, ויצמדו לבעל פאור, ויאכלו זבחי מתים, ויכעיסו במעלליהם, ותפרוץ במגפה. מה עשה פנחס? ויעמוד פנחס ויפלל, ותעצר המגפה. הנה, יש ספר שנקרא חזה ציון. אני לא ראיתי את הספר הזה, אבל ראיתי שכולם מביאים אותו. בביור על תהילים מביאים אותו. ספר חזה ציון, המחבר שלו, קוראים לו עמנואל חיירקי, זה השם שלו, היה אדם גדול מאוד. בספר שלו על תהילים הוא כותב שהפסוק הזה הוא פסוק יחידי בכל התורה כולה, ואין כמותו בכל התנ״ך. אני, אם הוא אומר, אני לא בודקים מן המזבח ולמעלה. כך הוא אומר, ככה זה. מה הוא אומר? פסוק יחיד עם 5 תיבות. יש הרבה פסוקים של 3 תיבות אפילו, שעתך קיוויתי השם. אבל הוא אומר, זה פסוק ייחודי עם 5 תיבות. ומה המיוחד בו? שכל תיבה מ5 אותיות, ויעמוד פנחס ויפלל, ותעצר המגפה. זה הייחודי שלו. 5 מילים, וכל מילה 5 אותיות. אז בבקשה, אם אתם רוצים שקט בבית בשבת, אתם עושים חידון לילדים, איפה שימצאו לכם בתנ״ך, 5 תיבות, 5 אותיות, מי שיזכה בעזרת השם מקבל ספר, נעימות יאמרו על בין המצרים. אז יש לכם, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, יש לכם מבצע יוצא מן הכלל, בעזרת השם, בשבת הקרובה. טוב. אז יש לנו דבר נפלא, מה זה ויעמוד פנחס ויפלל? אז בגמרא כתוב שהוא עשה פלילות עם קונו, הוא התווכח עם הקדוש ברוך הוא.
ואמר, ריבונו של עולם, המעשה הזה של זמרי וקוסבי, אתה הולך לאבד 24,000 מישראל, ויעמוד פנחס ויפלל, הכוונה שעשה פלילות עם קונו, פלילות ויכוח, הוא התווכח עם הקדוש ברוך הוא. זו הגרסה שמופיעה בגמרא במסכת סנהדרין דף פ"ב. בגמרא, במסכת ברכות, אומרת הגמרא ברכות חבב, אומר רבי יוסי בר חנינה, אברהם תיקן שפילת שחרית, שנאמר, וישכם אברהם בבוקר, כך כתוב, ולמקום אשר עמד שם, ואין עמידה אלא תפילה. מאיפה לומדים שהעמידה זה תפילה? שנאמר, ויעמוד פנחס ויפלל. אז אין עמידה אלא תפילה. יוצא שהוא התפלל לקדוש ברוך הוא. מה הוא התפלל? אומר הספר שמן ראש, אני מקריא רבותיי, שלא יהרג זמרי מיד על ידי הרומח. יכניס לו רומח, אתה מכניס לו חרב שעוברת דוך עם דוך משני גופים מצד לצד, ברגע אחד הוא יכול למות, ברגע אחד. וביקש שלא ימות. למה? כדי שיוכל לשוב בתשובה, כי אין חשבון בשאול, ולכן אפשר לתקן רק בחיי חיותו. אז מה הוא ביקש? ויעמוד פנחס ויפלל. מה הייתה הבקשה שלו? ריבונו של עולם, אני הולך עכשיו לתקוע בו רומח, בבקשה, אל תהרוג אותו. אחד מ-12 הניסים שנעשו לפנחס, מה שמונים חז"ל בגמרא, מה שמופיע בחז"ל במדרש, סוף פרשת בלק, מה שמופיע בתרגום יונס בן עוזיאל, סוף פרשת בלק, שהוא החזיק אותם והרומח לא נשבר. הרומח לא נשבר, שום טיפת דם לא יצא, והוא עשה איתם סיבוב בכל המחנה. כל המחנה ככה, תקועים שניהם ביחד, הלך איתם. מה המטרה שהוא סוחב אותם שם בתוך המחנה? התשובה פשוטה מאוד, הייתה לו מטרה, שאם הוא היה הורג אותם מיד על המקום, הוא לא היה מספיק לעשות תשובה. אם היה תוקע לו רומח בתוך הלב, נכנס בתוך הלב, יוצא החוצה זרנוק של דם, 5 דקות הוא איננו. הוא לא יספיק לעשות תשובה, הוא ינסה לסתום את החור. הוא ינסה לסתום את החור ולהביא מה שנקרא חוסם עורקים, להוריד את השרוול, לעשות משהו. אבל אם אתה נותן לו 3 שעות להיות, והסכין תקוע בפנים, לא ימינה לו שמאלה, זה זמן לעשות תשובה. אדם שנופל ברחוב מדום לב, זה הדבר הכי גרוע שיש. הוא נופל מדום לב, הוא מרגיש לחץ בחזה, נופל ברחוב, ברחוב המסגר בתל אביב, עד שהוא מצלצל 101, אם הוא בכלל רואה את המספרים בשעה הזאת, כאשר 101 הוא אומר, נפלתי ברחוב המסגר, ואני נמצא שם, ויש לי בראשם סחחורות ולחץ בחזה, וכאב ביד שמאל. נו, אומר לו, איזה רחוב, איך נראה הבניין? אומר, תבוא 100, המסגר 80, מה אתם שואלים, איזה בניין זה? מה, השתגעתם על הראש? כמה אתה מזיע, טיפות גדולות או טיפות? הם שואלים אותך שאלות. עד שאתה עונה להם, יוצא לך כסף מהפה, יצא הכסף, החל הנגף, נגמר הסיפור. אם אתה רוצה לעשות תשובה, אתה צריך שזה ייקח זמן. לוקחים אותו באמבולנס, והוא נוסע בנטלי, הוא נוסע בתוך מד"א, ונוסע בתוך האמבולנס, מחברים לו אלקטרודות, מכניסים בתוך אף חמצן, עד הבית חולים הוא חושב מה הוא עשה למורים בבית ספר, ומה הוא עשה לאשתו בבית, ומה הוא עשה בבית כנסת, ומתחיל להגיד לשם, לא אי אפשר לדפוק, אבל ככה מלמעלה קצת לפרפר, אתה כן יכול. אז הזמן שאתה נותן לבן אדם עד שלוקח לו למות, זה זמן שיכול לעשות תשובה. אם הוא לא שולט בעצמו, אז אין שום דבר. עמד פנחס ויפלל, אומר השמן ראש, מה הוא התפלל? הוא התפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן בליבו לחזור בתשובה שלמה. זו הייתה הבקשה שלו. ולכן, בא הספר שנקרא בשם תפארת שלמה לאדמו"ר מרדומסק, ואומר, תראה, כתוב ויכפר על בני ישראל, אחרי שהוא הרג אותם, כתוב ויכפר על בני ישראל, ומה כתוב אחרי זה? ושם איש ישראל המוכה. אומר, מה זה שם ישראל המוכה? אומר, פשוט מאוד. אחרי שהוא עשה כפרה, למה? כי הוא סחב אותו על הרומח. אם הוא סחב אותו על הרומח, הוא סחב אותו בכל מחנה ישראל. אם הוא סחב אותו במחנה ישראל, היה לו 3 שעות לעשות תשובה. אם היה לו 3 שעות לעשות תשובה, אז בזמן הזה הוא יתכפר לו, כי הוא עשה תשובה כמו שצריך. התשובה הזאת, מה עשתה? אומר הספר, תפארת שלמה, ויכפר על בני ישראל ושם ישראל המוכה. כאן אומרת התורה, התורה לא כותבת שם ישראל הנהרג, אלא מה המוכה? ומה הרווחת במוכה? המוכה הרווחת כשהוא היה מוכה, היה לו זמן לעשות תשובה, כי בזמן הזה הוא עשה תשובה. היה לרומח כמה שעות, יכל לעשות תשובה. וזה הדברים שכותב לנו התפארת שלמה. פירוש, על פי זה תוכל להבין, למה לא נזכר שמו בהתחלה? למה לא נזכר בהתחלה? רק בסוף, שהוא לקח אותו עם רומח והסתובב איתו בכל מחנה ישראל, שם אומר הכתוב, הוא היה נשיא בתב לשימוני, והוא עשה תשובה ברגע שהוא היה על הרומח, הוא הבין מה קרה, עשה את הדבר הזה, תפס את עצמו, וברגע שהוא תפס את עצמו, עשה תשובה כמו שצריך, וברגע שהוא עשה תשובה כמו שצריך, מציין את התורה, בשם איש ישראל המוכה, אשר הוכה, התורה מציינת את השם שלו. למה?
להראות לך שהתורה מעלימה שמות של אנשים. אמרנו, אין את השם של צלופחד, ואין את השם של, של, של הנוגב שם השם, ואין לנו. כאן התורה מציינת את שמו. למה? ושם איש ישראל המוכה אשר הוכה, הוא עשה תשובה. ברגע שהוא עשה תשובה, התקבלה התשובה שלו. עד כאן הדברים. האם באמת עוזרת תפילה לבן אדם שיחזור בתשובה? ויעמוד פנחס ויפלל. האם אדם מתפלל על מישהו שיחזור בתשובה, זה עוזר או לא? שאלה יפה. מאיפה מצאנו שתפילה עוזרת? ידוע לכולם, מופיע בשמואל ב' פרק י"ט, שבשעה שהודיעו לו שאבשלום נהרג, מה הוא אמר? מופיע שם בפסוק, שהוא אמר 8 פעמים את המילה בני. 8 פעמים, כך מופיע בחז"ל. וירגז המלך ויעלה ליד השער ויפת, וכה אמר בלכתו, בני אבשלום, בני, בני אבשלום, ייתן מותי אני תחתיך, אבשלום, בני, בני. והמלך לארט את פניו, ויזעק המלך קול גדול, בני אבשלום, אבשלום, בני, בני. אומרת הגמרא, אני 8 פעמים הוא אמר בני, אני 8 כנגד מה? אומרת הגמרא, 7 להוציא אותו משבע מדורי גיהנום, ועוד פעם אחת להביא אותו לחיי העולם הבא. דבר פלא. שואלים כל המפרשים, תוספות במקום, מהרש"ו, כולם שואלים, מה, זה באמת עוזר? אתה מבקש מישהו, בנו שם בבקשה, תוציא אותו משבע מדורי גיהנום, תכניס אותו בחיי העולם הבא. מה, זה עוזר תפילה כזאת? ודאי שלא. איך כותב התפארת יונתן? מה זה, אמרת קדיש? קדיש, אני מבין, תוציא אותו מחיי העולם הבא. אתה אומר, צועק, בני, בני, בני אבשלום, בני, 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 בבקשה, תוציא אותו מהג'הנם, תכניס אותו לגן עדן. מה אתה חושב, זה בקשות? הבקשה התקבלה, נדון בזה. נדון, מה אתה אומר? את ביקשת, מי אמר שהבקשה תאושר? כך הוא שואל. התוספות דבר ראשון שואל, ממתי תפילה של אבא על בן עוזרת? אין דבר כזה. הגמרא אומרת, אין אבא מציל את הבן מהגיהנום. הבן מציל את האבא מהגיהנום. ברא קרא דאבוה. הבן יכול להוציא את האבא מהגיהנום, אבל האבא לא יכול להוציא את הבן מהגיהנום. אומרת הגמרא, מסכת סנהדרין, דף ק"ד, אומרת הגמרא, אברהם לא יכול להוציא את ישמעאל מהגיהנום, יצחק לא יכול להוציא את עשיו מהגיהנום. אז איך יכול להיות שדוד המלך, התפילה שלו התקבלה, שהקדוש ברוך הוא ביקש ממנו להוציא את הבן שלו מהגיהנום? אז יש כאלה שרוצים לתרץ שמה שכתוב שזה לא עוזר זה רק במקרה שמה? במקרה שיש לאבא, יש לו זכויות. אז הוא מבקש בזכות הזכויות שלו. הזכויות של האבא לא עוזרות לבנים. אבל תפילה עוזרת. אם אדם מתפלל, התפילה עוזרת. זה תירוץ אחד. תירוץ שני, מה שהוא ביקש להוציא אותו מן הגיהנום, זה בגלל מה? בגלל דבר אחד. אמר דוד המלך, ריבונו של עולם, רוב החטאים שהוא חטא, הוא חטא כנגדי. אני הייתי שם, החטא היה כנגדי, הוא רדף אחריי. דוד המלך חיבר בפרק בתהילים, תחילת ספר תהילים, בבורכו, מזמור לדוד, בבורכו, מפני אבשלום בנו. הוא אומר, רוב העוונות הוא עשה כנגדי. אז ריבונו של עולם, אני מבקש, אם זה העוונות שהוא עשה כנגדי, אז יש לי בקשה אליך. מה הבקשה? שאת מה שהוא עשה לי, תמחל. תוציאו מזה. מה שהוא עשה כנגדך, אני לא יכול לבקש, כי זה הוא עשה לך. אבל על החלק שלי אני מבקש בני, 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 ריבונו של עולם, על הדבר הזה אני מבקש ממך, שעל ידי זה תוציא אותו מן הגיהנום. ככה מופיע בעוד כמה וכמה מפרשים בסייעתא דשמיא. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה להביא לכם, שאתה רואה שתפילה עוזרת, יש לנו שני גמרות על זה, האחד במסכת ברכות דף י'. הני בריוני דהבי בשביבוסי דרבי מאיר. היו בריונים שגרו בסביבה של רב מאיר, שכנים של רב מאיר, היו בריונים. והקו מצער עולי טובה, הם היו מצערים אותו מאוד. אבי קבאי רחמי, רבי מאיר היה ביקש עליהם רחמים, כי איכה דלימותו, הוא ביקש עליהם רחמים שהם ימותו, כך הוא ביקש, הם הציקו לו הרבה, וביקש רחמים שימותו. אומרה לי ברוריה דביטו, אמרה לו ברוריה אשתו, אמרה לו, מהי דעתך משום דכתיב איתם חטאים, מכתיב חוטאים, חטאים, לא כתוב חוטאים, כתוב חטאים. אז מה צריך לבקש? הוא עומד ועוד שפי לסיפא דקרא, תרד לסוף. ורשעים עוד אינם. כיוון, אומרת הגמרא, תיוון דמה, תיתמו חטאים, רשעים עוד אינם. אלא באי רחמי עליהו, דלהדת תתבו בתשובה, תתפלל עליהם שיחזרו בתשובה. ועל ידי זה, ורשעים עוד אינם. באי רחמי עליהו, ואחזרו בתשובה, התפלל עליהם. ואתה רואה שחזרו בתשובה. האמת שאנחנו מתפללים כל יום, רק אנחנו לא יודעים מה אנחנו מתפללים. ונהיה אנחנו, וצאצאינו, וצאצאי צאצאינו, וצאצאי כל עמך בית ישראל. אתה מבקש גם על תושבי רמת אביב, וגם על תושבי
קיסריה רבתי וגם התושבי הרצליה פיתוח, אתה מבקש על כולם תשובה אחת, מה אתה מבקש? ריבונו של עולם, שכולם ידעו ישמך, שכולם ידעו מי אתה, וגם בדרום תל אביב וגם במרכז תל אביב, שכולם ידעו יודע שמך, זה הבקשה. ולכן ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי כל עמך בית ישראל, כולם, כולם יהיו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. מה אתה מבקש? שהמאור שבתורה, על ידי שלמדו תורה, יחזרו למותיו. אותו דבר מספר את הגמרא במסכת תענית, דף כ"ג. אנשים באו לחלקיה, אומרת הגמרא, הגיעו לחלקיה, אבא חלקיה, ובאו אליו שיתפלל על גשם. פעליו שיעשה טובה והתפלל על הגשם. טוב, בקיצור, הגמרא שם מספרת שאשתו יצא, והוא הלך, נתן לאשתו לעלות קודם, ואחרי זה הוא עלה, סיפור שלם שמופיע שם בגמרא. בקיצור, הוא לא, הם לא אמרו לו למה באו, אבל הוא הבין שהם באו כדי שיתפלל, שירד גשם, הוא היה נכד של חוני המעגל. אז הם אלו באו, אומר בנה באו, הם באו כנראה לבקש שיתפללו על הגשם, יפה מאוד. באו לבקש שיתפללו על הגשם, אז הוא לא חיכה שהם ישבו בסלון ויגידו, כן, מה באתם? אומר, באנו לבקש מכבודו שתפלל על הגשם. לא, מה הוא עשה? הוא עלה ישר לעליית הגג ביחד עם אשתו, השאיר אותם בסלון, שם להם סודה, ואמר, בבקשה, תשתו, ואני חוזר עוד כמה דקות. קיצור, חזר אחרי כמה דקות, ואומר להם, כן, מה רציתם? הוא ואשתו בינתיים גמרו את התפילה שם, חצי שעה התפללו. מה רציתם? הוא אומר, רצינו להתפלל על הגשם, אומר, כבר הגשם מתחיל לרדת. הם ראו שהענן בא, והעננים באו מהצד של אשתו, לא מהצד שלו. אז שאלו אותו האנשים האלה, תגיד, מה זה הסיפור הזה? עננים, אתה אבא חלקיה המפורסם, הגדול שכולנו מכירים אותו, אתה עננים לא באים אצלך ובאים אצל אשתך, מה פשר דבר? אז הוא אמר, תשמעו, אני נותן צדקה, נותן כסף. כשאני נותן כסף, הבן אדם צריך ללכת עכשיו למכולת, קונה במכולת אורז, צריך לבשל את האורז, ואחרי זה לשים אותו חצי שעה לאש, עד שמורשם בנו, אחרי זה לשים תרנגולות, ועד שזה מתבשל זה שעתיים. ואחרי זה ללכת לקנות קמח ולעשות חלות, זה פרוצדורה. אשתי שתהיה בריאה, ברגע שבא אני, נותנת לו מיד צלחת אורז, עם בשר, עם לחמניות, פותחת לו שולחן ונותנת. אז היא מקרבת את ההנאה של העני הרבה יותר ממה שאני מקרב. אני נותן להם כסף, כסף לוקח זמן עד שהם קונים, עד שהם מבשלים. הוא, אשתי, על המקום עושה את זה, נותנת להם לאכול, אז מילא, הכל בסדר גמור. לכן הענן בא על שמו. אינם, היא אומרת הגמרא, הני בריוני, דאבו בשיבוסה, גם אצלו גרו בריונים, גרו בסביבה שלו בריונים. אומר, ענה, באי רחמא דלימותו, אני ביקשתי רחמים מהקדוש ברוך הוא שימותו כל הבריונים האלה. והיא, באי רחמא דלהדרו בתיופתא, היא התפללה שהם יחזרו בתשובה, והדרו, התפילה עזרה, סימן שמה? שהתפילה שלה מקובלת יותר. אז למדנו מכאן, הוא אומר, שאדם מתפלל על מישהו שיחזור בתשובה, התפילה הזאת עוזרת. שנדע את הדבר הזה, לפעמים רחמנא ליצלן, יש בן שירד, או בן שסרח, אדם צריך לדעת, שמה אני אכנס לו ללב, התשובה היא כן, אדם יכול להתפלל לא פחות מכל דבר אחר, אם אתה מתפלל ונהיה אנחנו וצאצאינו, ודאי שאתה יכול להתפלל על זה, תפלל לקדוש ברוך הוא ששום הילד לא ירד מן הדרך וכולם יהיה להם חשק ללמוד תורה בשמחה, זה התפילות שכולם צריכים וכולם ימצאו שידוכים טובים בעזרת השם ויקימו בתים של תורה, זאת התפילה, ושלא תאמר התפילה, כן התפילה מתקבלת גם להחזיר אדם בתשובה, גם שיהיה דבוק יותר ולא יותר טעם בלימוד תורה, וילמד תורה בשמחה, גם על הדבר הזה אפשר להתכונן. למדנו מכאן רבותיי, שמה שכתוב כאן, ביקש דוד המלך שבע פעמים בני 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 כדי להוציא את הבן שלו מאיפה? משבעה מדורי גהנום והשמיני כדי להכניס אותו לגן עדן. לפני שאנחנו מתמקשים הלאה בואו נראה רק עוד נקודה אחת. בשחל התורה, שחל התורה, ספתי כהן על התורה, פרשת השבוע. הנה גם כאן יש לנו חידה לילדים בפרשת השבוע. ונזכר צלופחד בתורה שבע פעמים. שאומר צלופחד בתורה, הכוונה צלופחד בלי תוספות. לא בלי בלי צלופחד, בלי עם צלופחד, לא, רק צלופחד. מהחמש אותיות האלה, צלופחד ותולומידי. נזכר בפרשת פנחס ובפרשת מסעי, שנקרא בעזרת השם בשבוע הבא, חמש פעמים. שלוש, הוא אומר, שלוש בפרשת פנחס וארבע בפרשת מסעי. ביחד, שבע. מה זה בא לומר? רצה לומר, שהצילו בנותיו לצלופחד אביהם. הבנות של צלופחד הצילו את האבא שלהם. למה? בגלל שהאבא שלהם מה עשה? קושש עצים ביום השבת, למה דאמר אחד? למה דאמר שני מה הוא עשה? היה מין המעפילים, מה שהוא עשה. ולכן מה? ולכן הם באו והתפללו עליו. ועל ידי שכתוב כאן שבע פעמים, אהלוהו,
משבעה מדורי גהנום. ואמרו חז"ל, גמרא בבא בתרא קט"ז, כל מי שאינו מניח בן, אדם שמשאיר רק בנות, הקדוש ברוך הוא מתמלא עליו עברה, שנאמר ועברתם נחלתו לביתו. ואלו, אף על פי שהיו בנות, הצילו מעברה. אף על פי שהיו בנות, הצליחו להציל את האבא שלהם, ולהוציא אותו מהגהנום. זה מה שכתוב כאן. ואולי בגלל שהם היו רווקות, אז היה להם יותר זמן להתפלל על האבא שלהם. אז התפללו, כך כתוב. וזה השם צלופחד מהו? מה זה השם הזה צלופחד? אומר צלופחד זה שם של צל של פחד. צל פחד, תחלק אותו לשניים, צל פחד. והגהנום נקרא צל פחד, משום ששמו צל מוות. השם שלו צל מוות והשם שלו צלופחד, זהו שניהם. וזהו שאמרו כבחטא עומד, וכיוונו לעשות את המזיק לשוגג, ולמעלה אין דנים על השגגה. כך כותב השח. קטע קודם, לפני זה הוא כותב, כותב השח, שגם השמות של הבנות של צלופחד, כולם מורות על סדר התפילה, שהתפללו בנות צלופחד על אבא שלהם. מה התפללו? הראשונה קוראים לה, איך קוראים לה ראשונה? קוראים לה מחלה. שבכל יום ויום הייתה מתפללת לפני הקדוש ברוך הוא על אביה, שהשם ימחול לו. אז זה מחלה, תירוץ אחד. נועה, שהייתה נעה ונדה על אביה. הייתה כל הזמן מתנדנדת על אבא שלה, מבקשת רחמים. חוגלה, חג להשם, שהייתה חגה, הוא בא בכל יום לבית המדרש לשמוע הלכה מפי מוישה רבנו. כל יום היא הלכה ובאה, זה העניין של חוגלה. מלכה הוא לשון המלאכה, שהוא לשון היצה. על תרצה הוא לא אומר כלום. כנראה שתרצה זה כל פרקשות שהוא לא צריך להגיד. מה זה תרצה? שהקדוש ברוך הוא ירצה, יקבל אותו בתשובה שלמה, לכן הוא לא אומר שום דבר. אלה הדברים שיש לנו כאן. בא אור החיים הקדוש ואומר דובר פלא, רבותיי, אומר אור החיים הקדוש. עוד התבהר. על פי מה ששמעתי דברי מקובלים, שום ניצוץ של קדושה אינו הולך לאיבוד. גם אדם, רחמנא ליצלן, שהיה בעבר פיפחת, רחמנא ליצלן ירד לתהום נשייה, גם ממנו כולם יכולים לחזור למקום שממנו באו, כך הוא כותב, גם אלה שנשמתם הוכתמה במעשים רעים, וזהו שאמר הכתוב, בשם איש ישראל, הרי אפילו אחר מעשה, בשם ישראל יכונה, הלמדת שלא נעקר משושו. גם אחרי שהוא חטא, הוא בא לפני מוישה רבינו וביזה אותו, אמר לו, תגיד, זו מותרת או אסורה? ואם תגיד אסורה, בא תתרום מיתיר לך. מבזה אותו בפני מוישה רבינו, והם הבוכים פתח אוהל. על מה הם בוכים? תראה מה קרה פה. מה אתה עושה פה עכשיו, הם הבוכים פתח אוהל? על הפתח האוהל הזה, על מה שקרה, אתה רואה שמה הוא כתב? ביזיון כנגד זה. הוא ביזה את מוישה רבינו, והם הבוכים פתח אוהל, לקחו אותו ככה עם הרומח, והלכו איתו, איזה ביזיון הוא חטף, שכולם ראו מה הוא עשה, ונעשה בפנים. וזהו שאמר הכתוב, המוכה, מה זה המוכה אשר הוכה? פירושו, שהיכה פנחס, מודיעך הכתוב, שלא הוכה באובדן נפשו. שלא תחשוב שהוא עשה את המעשה הזה, די, אין לו תקנה, אין לו שום דבר. אלא, אשר הוכה את המדיינית, מה שהוא חטף את העונש, זה רק על החלק הזה שהוא היה עם המדיינית. ולכן שמכה ולא מוות, הוא לא, אין לו אובדן. אלא מה? שההכאה הזאת שעשה לו פנחס, שסחב אותו במחנה, והוא הסתובב איתו בכל המחנה, ההכאה הזאת מה עשתה? היא תקנה את החלק שעשה זמרי בן סלו. אחרי שהחצי, הדבר הזה נפרע ממנו באובדן נפשו, אחרי זה שהוא עשה את המעשה הזה, ביזו אותו בכל המחנה, אומרת התורה, ושם איש ישראל המוכה אשר הוכה את המדיינית, זמרי בן סלו. ולכן התורה כותבת את השם שלו שהוא איש ישראל, המוכה אשר הוכה נתן לו פנחס מכה, והמכה הזאת אשר נתנה לו, הכל אומר, לא נהרג, אלא הוכה. ומה ילדי הכה? ילדי הכה הזאת היה לו זמן לשוב בתשובה, והוא חזר בתשובה שלמה, כמו שאמרנו מקודם. בספר שנקרא המעיין הנצחי, הוא מעתיק דברי רמק בסידורו. יש לו סידור שנקרא תפילו למוישה. אני לא ראיתי אותו בפנים, אבל אני מבין לכם, מעיין הנצחי. במשנה במסכת סנהדרין, פרק חלק, הפלק האחרון מסכת סנהדרין. שלושה מלכים וארבעה אדיוטות, אין להם חלק לעולם הבא. שלושה מלכים, מי זה? ירובעם, אחאב ומנשה. ארבעה אדיוטות מי זה? בלעם, דואג, אחיתופל בגחזי. מה עושה פה בלעם? בתוך הקבוצה הזאת, הגמרא מדברת על זה. כותב הרמק, אני מקריא לכם מה שכתוב בספר הזה מילה במילה. אין לחשוב, כל המלכים האלה שקראת, שזה מי זה? ירובעם, אחאב ומנשה, ודואג ואחיתופל בגחזי, אין לחשוב, הוא אומר, שלא יבואו לעולם הבא. מי ייתן, אני מקריא לכם רבותיי, פחד. מי ייתן והייתי אני זוכה למה שיזכה מנשה מלך יהודה.
מי כותב את זה? הרמק. אתם יודעים מה כתוב על הרמק? רבי משה קודוברו. בלוויה שלו אמר הרי הקדוש, שמה? כתוב, תראה חטא מוות באיש ותלית אותו על עץ. אם אתה רואה שאין לו שום סיבה שהוא מת, תתלה את זה בחצי סדת. לא אל הרמק שום עבירה, כך אמר הרי הקדוש. אומר הרמק, אני מקריא לכם, מי ייתן והייתי אני זוכה למה שיזכה מנשה מלך יהודה. כי רוב ימיו האחרונים היו בתשובה שלמה. כמה היה בתשובה שלמה? כתוב בחז"ל 22 שנה. בזוהר הקדוש, בשער ההיכלות, כותב הזוהר, שההיכל החמישי ברקיע, מה יש שם? יושבים שם כל בעלי התשובה שעשו תשובה גמורה. מי יושב שם? הוא מביא דוגמה, כגון מי? רבי אליעזר בן דורדיה. רבי אליעזר בן דורדיה, אחד מאלה שעשו תשובה שלמה ומתו מתוך בכי, כמו שהגמרא מביאה בעבוד אזור, שם ראשו בן ברכיו ומת, יצא נשמתו, והוא עלה, יצא בת קול ואמרה, רבי אליעזר בן דורדיה, מזומן לחיי העולם הבא, לא פחות ולא יותר. הזכרנו פעם, למי שזוכר בשיעורים הקודמים, שמזומן לחיי העולם הבא, מה הפירוש שלו? בלי שום תחנות ביניים, לא ג'הנם ולא שום דבר. הוא נכנס ישר, הוא נכנס בשירות שקוראים לזה כאן בלעז VIP. מכניסים אותו מהדלת האחורית, הוא לא עובר שום גיהנום ולא רואה שום דבר, זה מוזמן לחיי העולם. יש חלק, אומרים חז"ל, ויש דבר שנקרא מוזמן לחיי העולם הבא. זה מה שהוא זכה. אומר הזוהר הקדוש, ואותו שער, השאלה היכל, יושב מנשה מלך יהודה. שם הוא יושב, בכניסה להיכל החמישי, שם יושב מנשה. אז הרמק היה לו על מה שהסתמך שהוא אמר את הדבר הזה. פירוש הדבר, שאף על פי שהוא עשה את הכל, אף על פי שהוא עבר את הכל, עם כל זה, עדיין יש לו חלק לעולם הבא. באה הגמרא בסנהדרין, דף קובזי, קובדל, סליחה, עמוד ב' למטה. אומרת הגמרא, דורשי רשומות היו אומרים, כולם באים לעולם הבא. ומימים על זה פסוק, שנאמר בתהילים מזמור סמך, לי גלעד ולי מנשה ואפרים העוז ראשי, יהודה מחוקקי, מואב סיר החצי על אדום השליך נעלי, על הפלשת יתרואי. מה כתוב כאן בגמרא? דורשי רשומות אמרו, לי גלעד זה אחיו, שנפל ברמות גלעד. מנשה כמשמעו, אפרים העוז ראשי זה ירובעם בן נבט, וקעתי מאפרים. יהודה מחוקקי זה אחיתופל, דקעתי מיהודה, פירוש הדבר, שדורשי רשומות אמרו שגם אלה שאתה מונה אותם כאן, יש להם חלק לעולם הבא. אז מה זה המשנה אומרת שאין להם חלק לעולם הבא? הפשט הוא שאין להם חלק לעולם הבא, אומר רבי צדוק כהן מלובלין, הכוונה שיש להם, אין להם חלק לעולם הבא זה בהתחלה, אבל אחר כך, כשהם עושים תשובה כמו שצריך, אז התשובה כמו שצריך כן מביאה אותם לעולם הבא. כך הוא כותב, בהרחבה גדולה, מופיע במחשבת חרוץ. מצאתי דבר מציאה. אני לא יודע להסביר לכם את זה, אלמלא שמצאתי שהרב חיים זייצ'יק בספרו מסביר את זה, לא הייתי מוצא יד ורגל. במדרש פרשת קורח, אומר המדרש רבה פרשה י"ח, אשתו של קורח, כשירדה לגהנום, קיבתה את השלהבת של הגהנום. אפשר לחשוב שהיא עבדה במכבי אש. עלתה למעלה, אשתו של קורח, לא אשתו של און בן פלט. או אשתו של קורח עלתה למעלה וקיבתה את האש של הגיהנום. לא מהרזו, אף אחד שם לא מסביר מה זה. מצאתי בכל צופייך של הרב חיים זייצ'יק. דבר ראשון הוא אומר, דבר זה פלא. אתם יודעים מה הגודל של האש בגיהנום? מה הגודל? פי 60, כך אומרת הגמרא במסכת ברוכה, דף נ"ז, פי 60 האש הכי גדולה. הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, לקחו אותו פעם בל"ג בעומר, לקחו אותו לאירוסין של אחד מהאנשים המקורבים לו. נו, בסייעתא דשמיא, הולכים לשם, אז הנהג רצה להראות לו מדורות על הדרך, אטרקציה, הוא חשב שהרב שטיינמן מעניין אותו מדורות. אז הוא לקח אותו למקום שיש שם מדורה, בן פורת יוסף, ארבע קומות עם קרשים שאספו מכל הצרכניות כבר מערב פסח, וכל הצמדים שיש לאליאנס, כל הצמיגים שהביאו ויש להם חורים, תלה אותם למעלה, ולמעלה יש הומון ובייזטה, ועשרת נאמן, ארבע קומות כובע, סגור עם שרשראות, ושם שופכים על זה חצי תחנת דלק, וזה ברוך השם ליהודים, ויש ברוך השם ליהודים מויס אוירו ואין אוירו אלא מדורו. בקיצור, עולה לשמי, ורבי שמעון בר יוחאי יש לו קורת רוח חזקה מזה. בקיצור, הוא אמר, אני אעבור שמה ואני אראה. הרב שטיינמן, עוברים שמה, אומר הנהג לרב שטיינמן, הרב, תראה איזה מדורה. בדרך כלל אומרים לו, תראה, אולי מרים את העיניים. אבל אני לא יודע, משום מה, כנראה עניין אותה המדורה. בדרך כלל, נסעתי איתו פעם לארצות הברית, אז עברנו במנהטן, אתם יודעים מה זה מנהטן? יש שם בתים בגובה 100 קומות, אז זה, קיצור,
אז כולם עמדו בחלונות, כל הישראלים, והשתכלו ככה, אתם יודעים, על הבוידם, עד איפה זה מגיע. אז קיצור, אז אחד אמר לה, שתמה, תראה, זה הבית הכי גדול בארצות הברית, אני לא יודע, קוראים לזה, אני חושב שזה נפל באלקיידה. אז קיצור, היה שם איזה בית, אומר לו, הרב שתמה אפילו לא סיבב את הראש. אומר לו, הרב, למה אתה לא מסתכל? אומר, בגמרא כתוב הבית ועלייה. אז זה עוד בית ועלייה, עוד בית ועלייה, עוד בית ועלייה, מה יש לראות? אומר, זה מלא בית ועלייה, מה יש לראות? אז יש בית ועלייה, בית ועלייה, אז יש תחתון ויש עליון. אז לא תחתון ועוד עליון, לא תחתון ועוד עליון. זה יכול להגיע עד השמיים, מה יש לראות? מה האטרקציה שיש בזה? טוב, בקיצור, הסתכל על המדורה. ברגע שהוא הסתכל על המדורה, מה קרה? אומר, איי, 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 איי. זה מדורה, אחד מ-60 בגיהנום. זהו, לא רבי שמעון בר יוחאי, לא לגבוהים, הממשכת אשריך, לא בזה תפוחים. הסתכל על האש, דבר אחד, אחד ב-60 בגיהנום. שואל הרב זייצ'יק, אשת קורח נכנסה לתוך הג'הנם וחיפתה את השלבת? איך אפשר לחבות שלבת? מדורה כזאת צריך כוחות כיבוי גם מגבעתיים וגם מרמת גן. ושואלו שזה אחד מ-60 הגהנום, מגיעה גברת קורח למטה, למעלה ומחבה את האש. איך יכול להיות דבר כזה? הוא מביא תירוץ, אני מכיר לכם את התירוץ שלו. איתה, עוברי בעמק הבכה מעיין ישיתוהו. מהו מעיין ישיתוהו? שמורידים דמעות כמעיינות עד שמצננים הגיהנום בדמעותיהם. מה קורה? אנשים מגיעים לעולם הבא ומתחילים לבכות ובוכים ובוכים ובוכים. זה לא כמו פה, יש לך טיפה אחת ועוד טיפה ובשלישית זה כבר נסגר. בוכים בלי הפסקה. על מה בוכים? מראים להם סרט, מה עשו, חשבו שרק עשו את זה, תראה מה, כתוצאה מזה, מה קרה גברת קורח, תראי מה עשית למעלה. חשבת שאמר לבעלך, תבוא, תלבש, תחתם תליטות ותעשה מרידה ותעשה חגיגה. חשבת, תראי מה קרה כתוצאה מזה, איזה מרד קרה, אנשים מתו, 250 ועוד מגפה. תראי, כל זה קרה ממך. אז הוא אומר, היא פרצה בכזה בכי, שהבכי הזה, כמו שכתוב בפסוק, מעיין הבכה, כמו שכתוב, עוברי בעמק הבכה, מעיין ישיתו, מה זה שמורידים דמעות כמעיינות עד שמצוננות את הגיהנום? אז הוא אומר, הדמעות שהיא הורידה הייתה כאלה דמעות חזקות, שהייתה לזה בחינה, בחינה כזאת שהיא הצליחה לחבות את הגיהנום, לא שעצרו את ה... היא ממשיכה הלאה, הכל בסדר גמור, סופים אותה בגיהנום, היא צועקת למטה, מוישה אמס, זה תירוס או אמס, אבל בחינה מסוימת שעלתה למעלה ובכתה, היא זאת שעשתה את כך שהיא מכתה את דמעותיה וקיפתה את האש. אלה הדברים שאומר הרב זייצ'יק בסייעתא דשמיא. אם אלה הדברים, נוכל להיכנס להמשך הפרשה. למדנו מכאן שפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנו את קינתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי, לכן אמור ונותן לו את בריתי שלום, והייתה לו לזרוע אחריו ברית כהונת עולם תחת אשר קינה לאלוקיו ויכפר על בני ישראל. יש כאן דבר ראשון מה שעשה פנחס, עמד בתפילה לקדוש ברוך הוא שזמרי בן צלוי יעשה תשובה. זה דבר ראשון, ויעמוד פנחס ויפלל, זה הדבר הראשון שהוא עשה. חוץ מזה, ולנו חז"ל עוד דבר הוא עשה. מה? הקדוש ברוך הוא עצר את המעשה הזה, והקדוש ברוך הוא לא חילה את בני ישראל. אילו זה לא היה מצליח, הקדוש ברוך הוא היה מחלה את בני ישראל, ולא קיליתי את בני ישראל בקינתי, לכן אמור, הנה נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו זרוע אחרה ברית כהונת עולם. רבותיי, מה זה ברית שלום? נותן לו את בריתי שלום, מה זה ברית שלום? הזכרנו כבר בשנים עברו, אני לא הולך לחזור על דברים שכבר אמרנו, רק כדי לבנות את היסוד, וגם לא נצליח לבנות אותו היום, נמשוך אותו בעזרת השם אולי גם לשיעור הבא, אבל קודם כל בואו נבנה את היסוד. אומר הספורנו, שלום ממלאך המוות, כי עניין עושה שלום ממרומיו. פירוש דבר, לא יקרה לך שום הפסד, כי ההפסד קורה, כותב הספורנו, יש אדם מורכב מארבע יסודות, אש, רוח, עפר ומים, כאשר אחד היסודות לא עובד, אז מה התוצאה? התוצאה של זה, שהוא מסתלק לבית עולמו. אומר הקדוש ברוך הוא נותן לך את בריתי שלום, אין לך מה לדאוג, הברית שלך תהיה הכל בסדר גמור. בכלי הקר, הוא אומר, וזה האמת היא גמרא, במסכת סנהדרין, דף פ"ב, שהקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, תגיד להם, תגיד אתה, אכן אמור, תגיד אתה לבני ישראל, אני נותן להם את בריתי שלום. למה נותן להם בריתי שלום? כי אתה הורית ההלכה בפני משה רבינו, שאמרת, את ההלכה של קנאים פוגעים בו. אם אתה לא תגיד את זה, אנשים יגידו, הנה משה רבינו כועס עליו. למה הוא כועס עליו? שהורה הלכה בפני משה רבו. לכן אמור, תגיד לו, היא נותן לו את בריתי שלום. האמת הוא שזו גמרא במסכת סנהדרין, דף פ"ב. ביקשו מלאכי השורץ לדוחפוי. מלאכי השרת רצו לדחוף את מי? את פנחס, רצו לדוחפוי. אומר להם הקדוש ברוך הוא, הניחו לו. קנאי בן קנאי, משיב חימה בן משיב חימה. התחילו השפטים מבזים אותו. המלאכים שתקו, השפטים מבזים אותו. הרי אתם בן פוטי זה שפיתם אבי עמו עגלים לעבודה זרה?
בא כתוב ויחסו פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. מה זה בן אהרון הכהן? הוא ייחס אותו עד אהרון הכהן, אל תייחסו לו עבודה זרה. אומר לו הקדוש ברוך הוא למוישה, הקדים לו שלום, תלך תגיד לו שלום בשמי. לכן נאמר, זה מה שכתוב, ואני נותן לו את בריתי שלום. מה זה בריתי שלום? זה הברית שהקדוש ברוך הוא נותן לו. טוב, מה רצו המלאכים לדוחפו? מה הם רצו? מה זה לתת לו ברית שלום? אז יש הרבה תירוצים. יש כותב כאן אתר גם יונוסי מנוזיאל, שהקדוש ברוך הוא הפך אותו להיות מלאך. מה זה המלאך שנקרא בשם? אליהו הנביא. מלאך קיים ויחיל לעולם ומבשר גאולתה לסוף יומיה. הוא יהיה מלאך לתמיד, הוא יבשר את הגאולה. שלום, כתוב בספרי, שלום יש וו קטיה. כשיש וו קטיה קוראים לזה שלים. שלים זה גימטריה 380. זה הגימטריה. 380 כתוב בספרי, זה מספר הכהנים שהיו בבית המקדש. 380 כהנים, וכולם מצאצאיו של פנחס. במלבים הוא מביא גרסה אחרת. הוא אומר שהיה י"ב כהנים בבית ראשון ו-80 בבית שני. רבותיי, מה פירוש הדבר שהיו 300 כהנים בבית שני? קנו את זה בכסף, זה ודאי. אבל גם אם תגיד שהיה 80 כהנים בבית שני, מה זה 80 כהנים מצאצאיו של פנחס? אני רוצה לומר יסוד. והיסוד הוא שלא הכוונה שהיה 80 כהנים ואחד מת ועוד אחד מת ועוד אחד מת ועוד אחד מת. אלא מה? ברגע שממנים כהן ביום הכיפורים, מתקינים לו כהן אחר תחתיו. למה? שמה ימות, שמה יתקבל תומה ולא יוכל לעבוד. הכהן שמתקנים תחתיו, מה הדין שלו? גם הוא כהן. כמו שהם כהנים, גם הוא כהן, אז הוא נהיה כהן. פירוש דבר שמתקינים לו כהן אחר תחתיו, יש לו דין של כהונה. האישה הקמחית שהגמור אומרת במסכת יומה, שלא ראו שערות ראשה את קורות ביתה, מה זכתה? של השבע בנים כהנים גדולים. אז מה אתם חושבים, כל שנה מת לה אחד? ודאי שלא. הבן של ראובן היה כהן גדול, ומינו את שמעון כסגן שלו. זה היה בשנת תשפ"א. בתשפ"א מינו את יחזקאל, ואחרי זה את דוד, ואחרי זה את שלמה. כל שנה מינו שהוא אחר. המינוי הזה מקנה לבן אדם תואר של כהן גדול. זה התואר שלו. אז לכן כתוב, הכהנים הגדולים שיצאו ממנו, לא בטוח שכולם שרתו. יכול להיות שי"ב שרתו, על פי הגמרא היו י"ח בבית ראשון. י"ב שרתו, והשאר היו משלמים את הכהונה. או 80, זו הייתה השלמה, זה מה שכתוב. מה הוא אמר לו? היא נותן לו את בריתי שלום. כתוב בחז"ל, מה זה בריתי שלום? הוא יהיה מבשר על גאולה, כמו שאומר הנביא. מה נבוא על ההרים? רגלי מבשר. משמיע שלום, מבשר טוב. משמיע ישוע, אומר לציון, מלאך אלוקייך. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה תבשר על הגאולה, וזה פירוש הדבר, הנני נותן לו את בריתי שלום. חז"ל הקדושים, במדרש רבה, בתחילת הפרשה שלנו, ואותו דבר מופיע במדרש רבה, בדברים רבה, פרשה ה' בסוף, מביאים חז"ל רשימה שלמה על הכוח של שלום. האמת היא, אין לנו עוד עכשיו זמן להיכנס לנושא הזה, כי אני רוצה רק לקחת נקודה אחת. אני מקריא לכם. היא נותן לו את בריתי שלום, גדול השלום, שניתן לפנחס, שאין העולם מתנהג אלא בשלום, והתורה כולה שלום, שנאמר דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. ואם בא אדם מן הדרך, מה אומרים לו? שלום, יפה. וכן שחרית, שואלים לו לשלום. ובאמש בערב ובא, שואלים לו בשלום. ושמע ישראל חותמים במה? הפורס סוכת שלום עלינו והכל עמו ישראל. והתפילה חותמת בשלום, שנאמר השם יברך את עמו בשלום. וברכת כהנים, מה מתברכת? אותו הדבר, מסתיימת בשלום. מסיים המדרש ואומר, אמר רבי שמעון בן חלפתא, אין לך כלי מחזיק ברכה, אלא השלום, שנאמר השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. איפה נמצא, זו דרשה שמופיעה כאן במדרש. מה איפה היא נמצאת? כולם מכירים אותה. בסוף מסכת אוקצין, סיומה של המשניות, המסכת השונה אוקצין, יש כאלה שלא יודעים אפילו איפה זה. זה בסוף סדר, בסדר אוקצין, בסוף סדר טהרות, שם מופיע משנה שנקראת אוקצין. תשאל מישהו מה זה אוקצין, אומר, בוא, אני עוד לא גמרתי קידוש, אחר כך נדבר על זה. אדם, רבותיי, צריכים לדעת את כל המשניות האלה, אי אפשר להשאיר אותה מאחורה. אדם צריך לדעת משניות בעל פה, כתוב משניות, אותיות נשמה. אז יש כאלה שאומרים, בעזרת השם, הנחתי הרבה בנים זכרים, הם ילמדו לעינוי נשמתי. לא בטוח שהם ילמדו, יכול להיות שהם יקנו מישהו שהוא ילמד את המשניות, ויכול להיות שהוא יעסיק סוכני משנה. יש לו סוכני משנה, כל אחד יעסיק משהו. עדיף שאתה תבד, תלמד עינוי נשמתך הטהורה, בכל יום 2-3 משניות, אל תחכה שהילדים שלך, הם לא ידעו, זה גם טוב. אבל דבר ראשון, תלמד, כי משנה אותיות נשמה, כך כתוב, מי שהתמחה במשניות, כתוב בחז"ל, היה שבט אשר, מאשר שמנה לחמו. שמנה אותיות
משנה, זה מה שהוא אמר. וכתוב בחז"ל שאל הגלויות מתכנסות, אלא בזכות המשניות. כך כתוב בחז"ל. יפה מאוד. אז למדנו מכאן ממרה שמסיימת את המשנה במסכת אוקצים. יפה מאוד. השם הזה שלום הוא אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא. מאיפה אנחנו יודעים? הגמרא אומרת מסכת שבת דף י', אסור לאדם שייתן שלום בבית המרחץ. למה? משום שהשם שלו, ויקרא לו השם שלום, אז לא אומרים את השם הזה, נקרא שלום. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי בני ישראל בקנו, לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. טוב, רבותיי, בואו נתחיל. ניכנס לנושא, בואו נראה כמה נספיק לדבר עליו. רבותיי, מה זה השם הזה שלום? שלום. מה זה שלום? שלום, מה זה שלום? שלמות. שלמות? אפשרות אחת. יש עוד אפשרות? להפנים? להשלים. זה אותו דבר. שלמות ולהשלים זה אותו משפחה. אני שואל אם יש משהו עוד במושג הזה שלום. טוב, אנחנו תכף נראה מה זה שלום. איך קוראים לבית המקדש? אריאל זה גם שם, אבל אריאל, אני רוצה לדעת מה כתוב בתהילים. אומר הפסוק, מה כתוב בפסוק? והיה בשלם סוכו ומעונתו בציון. והיה בשלם סוכו, אומרים חז"ל, בית המקדש נקרא בשם שלום. אחד מהשמות של בית המקדש נקרא בשם שלום. למה הוא נקרא בשם שלום? למה? מה יש? מה נקרא בשם שלום? להשלים? את מה אתה משלים שם? מה יש לך להשלים שם? מה? תלמידי חכמים עושים שלום בעולם. אני שואל, מה בית המקדש עושה שלום? מה מונח כאן? טוב, רבותיי, בואו, אנחנו לא עושים עכשיו חידון. אולי בשבוע הבא נטפל בזה קצת, אבל בואו נראה קודם כל את היסוד. אומרת התורה, כאן בפרשת השבוע, פנחס קיבל את התואר שלום. זה מה שכתוב, נכון? לכן אמור, הנה נותן לו את בריתי שלום. יפה מאוד. מעכשיו פנחס נקרא שלום. למה הוא נקרא שלום? כי הוא עשה שלום. בין מי למי? בין מי למי הוא עשה שלום? בין מי? בין הקדוש ברוך הוא לבין מי? לבין עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה? ולא קיליתי את בני ישראל בקינתי. זה שלא הרגתי את עם ישראל בקינתי, למי הזכויות? הזכויות למי? פנחס. זה הזכויות שלו, זה פנחס. יפה מאוד. רבותיי, בואו נלמד. שני בעל טורים. בעל טורים אחד נמצא בפרשת תולדות, והשני נמצא בפרשת נשוא. ויצא הראשון אדמוני כולו כעדר עצר, ויקרא שמו עשר. אומר בעל הטורים, עשר בגימטריה שלום. הבנתם? אתם כבר יודעים מה זה שלום, לא? שלמות? מה זה שלום? שלמות. שלמות. שלום, ככה כתוב לו, שלום. שאלמלא שמו שהוא שלום, היה מחריב את כל העולם. לא פחות ולא יותר. איזה מזל שקוראים לו שלום. אם מלא שלום, היה עולם נחרב. בעל הטורים. בעזרת השם פרשת נושא, זה בחומה שלנו, לא צריך לדפדף לבראשית. יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. אומר בעל הטורים, שלום בגימטריה עשיו. יש לך כבר שתי תחנות של שלום, עשיו. הלאה. מה לומדים מכאן? הווה מקדים שלום לכל אדם. איפה זה? משנה באבות, בעזרת השם, פרק ד'. רבי מתיא בן חרש אומר, הווה מקדים שלום, כל אדם. ממשיך בעל הטורים אומר, ואפילו בשלומו של גוי, תגיד, גם בשלום של גוי, איפה מצאנו את זה? ברכות, דף י"ז, אומרת הגמרא, אמרו עליו, על רבי יוחנן בן זכאי, שלא הקדימו אדם שלום מעולם, ואפילו נוכרי בשוק. יופי שמה? שהגימטריה של עשיו, שלום. יפה מאוד. זה העמידה שלו. רבותיי, בואו נקרא רוקח. רוקח. אם לא יזכו, אם עם ישראל לא יהיה להם זכות, אז ממשיל עשיו על ישראל. הקדוש ברוך הוא משליט את עשיו על עם ישראל. זה מה שכתוב כאן, שאלמלא שמו שלום היה מחריב את העולם. אם עם ישראל לא מתנהגים בסדר, הקדוש ברוך הוא משליט עליהם אל אדום. לקח עשיו, כמה גימטריו שלו? שלום. כמה? שלום. כמה זה שלום בגימטריה? 376. למדתם ליבה, לא? 376, יופי, זה הגימטריה שלו. כותב הרוקח, ובאיכה, במגילת איכה, נכנסנו לשלושת השבועות, ובמגילת איכה, מה יש לנו? 376 תיבות. איכה, חורבן בית המקדש. אומר לנו, אלמלא ששמו שלום, היה מחריב את העולם, כך אומר הרש"י. הוא החריב, בית שני, מי החריב? מי החריב? רומא, טיטוס, הוא החריב, זה החלק שלו.
זאת אומרת שהוא נתן כוח לעשיו לשלוט על בית המקדש, אז הוא שלום. פנחת בן אלעזר הרג את הנפש, הוא מקבל את התואר מה, היא נותן לו את בריתי שלום. עשיו שנאמר לו על חרבך תחיה, גם הוא מקבל את התואר שנקרא בשם שלום. אז תגיד, מי זה שלום? אמרתם שלמות, מה שלמות? הוא יורה טוב? מה התואר הזה? רבותיי, בואו נקרא ביחד, בסייעתא דשמיא. מזמור בתהילים, מזמור קוף חף. רבת שכנה לנפשי, אם שונא שלום. איזה יופי, מה ההמשך של הפסוק? אני שלום, וכי אדבר, המה למלחמה. יופי. מי זה שונא שלום? עד עכשיו שמענו שלום, עשיו שלום, ושמענו גם פנחס שלום. עכשיו יש אחד שהוא קוראים לו שונא שלום. מי זה שונא שלום? אומר המדרש, וכי יש אדם שונא שלום? אומר המדרש, אם כן, עשיו שונא שלום. לא הבנתי, אמרת לפני רגע שהוא שלום. עכשיו אתה אומר לי שמה? שהוא שונא שלום. מאיפה לומדים שהוא שונא שלום? אומר לנו הפסוק ונאמר, ונתתי שלום בארץ. אומר הפסוק, כמתי יהיה כן? מתי יהיה שלום בארץ? שנאמר הפסוק, וישבתי חיה רעה מן הארץ, ואין חיה רעה אלא חזיר. זה חיה רעה, שנאמר יחרסמנה חזיר מיער. למי קוראים חזיר? לישב, נקרא בשם חזיר. אז מתי יש שלום? כשהשבתי חיה מן הארץ. איפה השבתי חיה מן הארץ? כשאין חזירים. צריך להגיד בחיפה, שם יש מלא חזירים שם. חזירי בר. ברגע שהשבתי חיה רעה מן הארץ, צריך לדעת שמה? שצריך להיות שאין חזירים. זה המניעה של החזירים. ממשיך הלאה. אני שלום וכי אדבר הם על המלחמה. אומרים חז"ל במדרש רבה, במדבר רבה פרשה יוטט. דרך המלך נלך, שאנו חוסמים את בהמותינו. לא ניתה ימין ושמאל, הם אומרים למלך אדום. נעבור אצלך בדרך, נסגור את הבהמות, לא נלך ימין ושמאל, הכל יהיה בסדר. אומרים חז"ל, מה הוא אמר להם? אמר, תדע לך, ויאמר להם, אדום, לא תעבור בי, מה? פן בחרב, אצא לקראתך. אומר הפסוק, זה מה שנאמר, וכי אדבר, המה למלחמה. מי זה? אני רק דיברתי איתו. מה אמרתי לו? שמע, לא ניתה ימין ושמאל, נשים זממים לבהמות. מה הוא אומר? אתה תבוא, אני דוקר אותך. אני שלום וכי אדבר, המה, זה האדומים האלה, לא מבין שפה אחרת. מה השפה שלהם? ממש, כן, מה שהם מקריבים, זה מה שהם מבינים, לא מבינים דבר אחר. עד כאן הדברים. ישנו ספר נפלא, שנקרא טיול בפרדס. בספר הזה, טיול בפרדס, הוא מביא פירוש של הרב משם לוי. אני מקריא לכם את הפירוש שלו. בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. כי שורש האומות עשיו הרשע, וכשהקדוש ברוך הוא אינו מניחה להרע לנו, אז הוא יתברך סופר את מספר שמו שהוא שלום, ועל ידי זה הוא בשלום איתנו, ולא עושה לנו רע. ולעניות דעתי כותב, שעל ידי שישראל מרבים שלום זה עם זה, אחד עושה שלום עם השני, ואין בהם מחלוקת, אז גורם השלום, שגם עשיו ששמו שלום, אלא עושה לנו רע, אלא גם הם בשלום איתנו. ממילה אין לי רע מעשיו, אין לכם מה לפחד, למה? כי יש לו השם שלו שלום, במה זה תלוי? ונתתי שלום בארץ, אם יהיה שלום בינינו, אם יהיה שלום אצלנו, אז אין לכם מה לפחד, ושכבתן ואין מחרית. לא יבוא אומות העולם, ולא יבוא עשיו, ואין לכם מה לדרוש משום דבר. אם ככה למדנו כאן, שפנחס נקרא בשם, מה השם שלו? נקרא בשם, בשם שלום, היא נותן לו את בריתי שלום, ומצאנו גם את עשיו שהשם שלו הוא שלום, אבל לא המדרש הוא לא שלום, אלא מה? אלא הוא שונא שלום, זה מה שכתוב כאן, יפה מאוד. בואו נלך עוד שלב אחד בסייעתא דשמיא, ואחרי זה נתחיל לסגור קצוות. מה הוא עוד נתן לו, חוץ מבריתי שלום? הוא נתן לו להיות כהן עולם, כך הוא אמר לו. נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרוע אחריו ברית כהונת עולם. למה צריך שיהיה כהן עולם? למה ברית כהונת עולם? הוא הרי בן של כהנים, לא? הוא בן של כהן, לא? פנחת בן אלעזר, בן אהרון הכהן. אז למה אתה צריך שיהיה לברך אותו? מה התשובה? יופי, אז אתה יודע להקריא רש"י, שרש"י אומר שעדיין לא נתכהן פנחת עד שהרגו לזמרי. לא משכו אותו, הוא היה קטן מדי, ולא משכו אותו. אני מוכן לקבל, זה רש"י, גמרא בזבחים, דף ק"א, אני הכל מקבל, הכל נכון. אני רק רוצה אולי להקשות עליכם קצת כמה שאלות. זה לא שאלות עליכם, זה שאלות על חז"ל הקדושים. כתוב בחז"ל שנעשו לו 12 ניסים. מה עם 12 שנעשו לו? שלא ירד דם, והוא לא נטמר, מה אכפת לך שהוא יטמא? מה אכפת לך שהוא יטמא? הוא לא כהן בן כה, מה אכפת לך שהוא יטמא? אם לדבריך הוא לא כהן,
אז מה אכפת לך שיתאמה? שיתאמה, יתבול שישי ושביעי, והכל בסדר גמור. אם אתה רואה שהוא מה, שהקדוש ברוך הוא נזהר שלא יתאמה, סימן שמה? שהוא משהו כן כהן. אז הוא כהן או לא כהן? לא, תגיד, מדרשים חלוקים. אחד אומר שהוא כן כהן, אחד אומר לא כהן. אני לא חולק, הכל נכון מאוד. בא חסם שויפר ושואל שאלה. שואל החסם שויפר, אור החיים, קופה עם ג' כוסב הרמב״ם, כותב הרמב״ם, פרק ה' מביע סמיקדוש. מה, הלוך ה' פרק ה' אות י' ג' הכיור צריך להיות כזה שאפשר לקדש בו ארבע כהנים. הכיור צריך להיות שבו ארבע כהנים ביחד לקדש. כגון מי? אומר הרמב״ם, אהרון ובניו ואלעזר ואיתמר ופנחס. לא הבנתי, פנחס? אמרת לפני רגע שהוא לא התכהן, אז לך פנחס. אתה רואה שאחרי שמתו נדב ואביהו, צריכים כיור שיהיה בו ארבע, מי ארבע? אומר הרמב״ם, אהרון, נדב, אביהו ו... ופנחס, זה מה שאומר, לא נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר, ופנחס. אז הנה אתה רואה שהוא היה כבר כהן, טוב. רבותיי, שאלות יש מכאן, ועד הודעה חדשה. אני רוצה רק ברשותכם לעמוד על נקודה נפלאה. בא הזוהר הקדוש ועוד מפרשים, הוא אומר, אתה יודע למה עשו אותו עוד פעם כהן? לא שהוא לא היה כהן, הוא היה כהן. רק הוא הפסיד את הכהונה. למה הוא הפסיד את הכהונה? זה כל כהן דקטיל נפש, אומר הזוהר, כל כהן, שמה? שהרג את הנפש, פסי לילה כהונה לאלמין. אומרת הגמרא, ברכות דמת בית, כהן שהרג את הנפש, לא יישא את כפיו, הוא לא יכול לשאת כפיים. למה הוא לא יכול לשאת כפיים? למה? יתכם דמים מלאו, אז הוא לא יכול להיות כהן. אם הוא לא יכול להיות כהן, אומר הזוהר הקדוש, לכן זאת הסיבה שמה? זאת הסיבה שבא הקדוש ברוך הוא ואמר לו, לא, אתה הרגת את הנפש, אבל אל תדאג, אני מתן לך את הכהונה, לא הפסדת את הכהונה. אתה יכול לחזור לעבודה, אתה יכול לחזור לברכת כהנים, הכל נכון. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה מאוד ונפלאה מאוד. אותו דבר כותב החזקוני. למה הוא אצלך הזה קודם? דואק היה, פן יפסיד כהונתו. דאמרינן, כהן שהרג את הנפש, לא יישא את כפיו. עד שיבטיחו הקדוש ברוך הוא, שהיות והרציחה הייתה לשם שמיים, אז אין בעיה, הוא לא איבד את זה. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד פשוטה, מאוד יפה. שם דרך אגב, יש דעה שמופיעה בשיבולי הלקט, שב-17 בתמוז קוראים בתורה את כל פרשס קיטיסו. את כל חטא העגל, אני אומר לכם עכשיו, כבר נגמר היום. אבל שתדעו, בשנה הבאה זה כבר לא רלוונטי, כי המשיח בא, אני בטוח בזה. אז לא יהיה 17 בתמוז, שבת בתמוז יהיה חג בעזרת השם, וכולם יעשו סעודות, ויהיה תפילות מיוחדות, ונלך הביתה לשמוח. אבל תדעו, יש שיבולי הלקט, בהלכות תעניות, שאומר שביום 17 בתמוז לא מדלגים את ויחל. קוראים הכל, למה קוראים הכל? כי כולנו יודעים מה שהגמרא אומרת במסכת תענית שמה, שביום 17 בתמוז נעשה העגל, לכן צריך לומר לקרוא את הכל. רבותיי, בואו נראה מה קרה. ויעמוד משה בשער המחנה, ויאמר מי להשם אליי, ויאספו אליו כל בני לוי, נאספים אצלו כל בני לוי, ויאמר להם כה אמר השם אלוקי ישראל, רבותיי, שימו איש חרבו על ירחו, עברו ושובו משער לשער במחנה, והרגו איש את אחי ואיש את רעהו ואיש את קרובו. מה הקדוש ברוך הוא אומר, משה רבינו בשם הקדוש ברוך הוא, רבותיי, לקחת חרבות, להרגו, אין חשבונות, איש את אחי ואיש את רעהו ואיש את קרובו. ויעשו בני לוי כדבר משה, ויפול משה, ויפול מן העם ביום ההוא, כ3,000 איש. שמעתם? שבט לוי, הלכו והרגו 3,000 איש. ויאמר משה, אומר להם משה, מילאו ידיכם היום להשם, כי איש בבנו ואחיו ולתת עליהם היום ברכה. כותב רש"י במקום. אני מקריא לכם. מילאו ידיכם. אתם ההורגים אותם. בדבר זה תהיו כהנים למקום. מה הקריטריון להיות כהן? אתה אמרת. רש"י. רש"י. שמעת? אומר הקדוש ברוך הוא קריטריון. מה הקריטריון לקבל תואר כהן? הוא אומר, כה אמר השם, הרגו משער למחנה, ואז מה? מילאו ידיכם היום להשם, כי איש בבנו ואחיו, ולתת עליהם היום ברכה. מילאו ידיכם, אתם ההורגים אותם בדבר זה, תתחנכו להיות כהנים למקום. עד כאן הדברים של רש"י הקדוש. יוצרי שהקריטריון לקבל תואר של כהן, מה הוא? אם הרגת את אותם עובדי העגל, אתה מקבל תואר. רבותיי, אז אני לא מבין מה הולך פה. פלחת בלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי והרג משהו, אז מה? צריכים לבוא ולכהן אותו מחדש. למה? כי הוא הרג
את הנפש. הרג את הנפש, אומר הזוהר הקדוש. הגמרא בברכות אומרת, כל כהן שהרג את הנפש, לא יישא כפיו, כי כתוב ידכם דמים. מלא הוא, אתה לא יכול להיות כהן. ופה, בקריטריון הזה, העגל, מי שעורג בעגל, לא, אתה מגיע לך איתור הכהונה. הרגת? בבקשה, תקבל. מה זה? מה זה הקריטריון הזה? רבותיי, פלא פלאי פלאות. כדי לענות על העניין הזה, אני רוצה להשתמש בספר שנקרא צרור המור. צרור המור, רבי אברהם סבא, מגולי ספרד בפרשת השבוע. כותב הספר צרור המור, שאף על פי שכהן הרג את הנפש, לא יישא את כפיו ולא יעשה עבודה, פנחס לא יהיה כן. לפנחס זה לא נאמר. למה? אלא שיעבוד עבודה ויהיה כהן לעולם, והטעם לזה, לפי שכינה לאלוקיו ויכפר על בני ישראל לרמוז, כי ההורג את הנפש וממעט את הדמות, ובעבור זה השם כועס עליו, ועל מה? הוא כועס עליו על הבאים אחריו. אבל כאן היה להפך, כי הוא כינה לאלוקיו, אחרי שכינה לאלוקיו, מה אפר כעסו של הקדוש ברוך הוא באופן שלא יכעס על בני ישראל. מה כתוב כאן רבותיי? כתוב ברש"י הקדוש, בשיר השירים, כתוב שעשרת הדיברות מכוונים חמש דיברות מול חמש דיברות. אנוכי מול לא תרצח. נכון? לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי מול לא תנף. הכל אחד מקביל על השני. כותב שם רש"י, אנוכי כנגד לא תרצח, כי אדם שרוצח הוא ממעט את הדמות. מה זה ממעט את הדמות? כי בצלם אלוקים, אתה אדם הרגת אותו, מייטת את הדמות. אז מה עשית? אז עברת על מה? על אנוכי השם אלוקיך, שעושתיך מארץ מצרים, אתה מעט את דמותו של הקדוש ברוך הוא. זה מה שכתוב כאן. אם ככה אומר לנו כאן, רש"י הקדוש, שהאיסור הזה שלא תרצח מהו, אתה הורדת אדם מהכביש, הוא איננו פה. אתה יודע, הרגת אותו מעכשיו, מיעטת את הצורה שלו, הצורה שלו איננה. רבותיי, אבל מה קורה? כאשר אדם הורג עובד עבודה זרה, הוא הורג עבודה זרה, מה זה מישהו שעובד עבודה זרה, מה הוא? עובד עבודה זרה, אתם יודעים מה הטעות, מה העניין שלו? הוא בעצמו ממעט את הדמות. למה? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא כלום, אני עובד לעבודה של כסף וזהב, עץ ואבן. אז במעשה הזה שאתה אומר, אין הקדוש ברוך הוא, ואתה לוקח עץ ואבן, במעשה הזה אתה ממעט את דמותו של הקדוש ברוך הוא. אם אתה ממעט את דמותו של הקדוש ברוך הוא ובא מישהו והורג אותך, מה איסור להרוג בלא תרצח, אומר רש"י? למה? כי אתה מעט את הדמות. אבל של מי אתה מעט את הדמות? של מה? של עובד עבודה זרה, שמה שהוא עושה הוא ממעט את הדמות. אז אין לך שום בעיה. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, לשיטה שזמרי בן צלו, גם הלך לעבוד בפאור, לא רק שהוא לקח את קוזבי בצור, אלא הוא הלך לעבוד בפאור, אז הוא עבד עבודה זרה. אז שאתה הורג אותו, מה אתה עושה? אתה מה? אתה ממעט את הדמות של עובד עבודה זרה. בעגל שעבדו 3,000 איש, את מי הרגו? הרגו את האנשים שהיו 3,000 שהשתחוו לעגל. אדם שמוריד מישהו מהחיים שלו בגלל שהוא עובד עבודה זרה, עובד עבודה זרה, הוא בעצמו ממעט את הדמות. אז לא מגיע לך שום עונש שמיעטת אותו. עד כאן הדברים שכותב לנו הספר צרור המור, עם ביאור נפלא של הספר טיפה מן הים. לאחר שלמדנו את זה, יש לנו רק שאלה אחת, ולא נתייחס אליה היום. בלי נדר, בלי נדר, השם יעזור, אולי בשבוע הבא. היחידי שיש לנו שאלה עליו זה על מה? זה על דוד המלך. דוד המלך גם מיעט את הדמות. גם הוא עשה, הרג את האויבים. אם הוא הרג את האויבים, אז למה לא ניתן לו לבנות את בית המקדש? אדרבה, אתה אומר כאן, עכשיו אמרת, שאם אתה הורג את האויבים, והם אלה עובדי עבודה זרה, מתאים את הדמות, אז למה הוא לא מקבל את התואר הזה? זו השאלה שכל אחד שואל את עצמו, ואנחנו בעזרת השם נטפל בזה. יש איזו שורה נפלאה, גם היא קשורה לשלושת השבועות. אני רוצה ברשותכם להסביר למה בית המקדש נקרא בשם שלום. מה זה השם הזה שלום? בגמרא במסכת ראש השנה בדף י"ז, אומר רב חנה בר ביזנא אמר רבי שמעון חסידא, מאי דכתיב, כה אמר השם צבקות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה. שואלת הגמרא, קרי לצום, צום הרביעי וצום, וקרי לששון ולשמחה? אם זה צום זה לא שמחה, ואם זה שמחה זה לא צום. אומרת הגמרא, בזמן שיש שלום, יהיה לששון או לשמחה. אין שלום, צום. שמעתם? למה יש צום? כי אין שלום. יש שלום, אין צום. אומר רבנו חננאל, שם בגמרא, ראש לשון י"ח עמוד ב' בצד, אומר רבנו חננאל, בזמן שיש שלום, כלומר, בזמן שבית המקדש קיים, כי בית המקדש נקרא בשם שלום. פירוש הדבר, אם יש שלום, מה זה יש שלום? יש בית המקדש. אם יש בית המקדש, אז יש שלום. כותב הרב
המנורת המאור, ומיום שחרב את המקדש, נתמעט השלום, שנאמר, ונדמו נאות שלום, בספר ירמיהו בפרק חפי, אין שלום, נחרב את המקדש, אין שלום. בא ספר הר יראה, ומסביר לנו ביאור נפלא ביותר, מה זה פירוש הדבר, שלום, מה זה בית המקדש נקרא בשם שלום. רבותיי, לא לפני הרבה זמן, היינו בליל הסדר, לא חלף הרבה זמן, אם אתם זוכרים, ולכן אכלנו שם ביצה, אם אתם זוכרים, בליל הסדר, אחת הסיבות שאוכלים ביצה, למה? כי אם אנחנו לא נזכה, אז בתשעה באב, שיהיה בדיוק אחרי זה, אנחנו שוב נשב על הרצפה, נאכל ביצים, עוד לאבלות. בהגדה של פסח מנינו את כל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו ביציאת מצרים, שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שבטים ועשה באלוהים והרג את בכוריהם, אביא את כל הניסים. בסוף מה? על אחת כמה כפולה מכופלת המקום עלינו שהוציאה למצרים ועשה בהם שבטים ועשה באלוהים, והכניסנו לארץ ישראל, הוא בנה לנו את בית הבחירה. מה המטרה? לכפר על כל עוונותינו. זו המטרה. כפרת עוונות, זו המטרה. החסד הכי גדול שיש לנו מהבורא יתברך, אחרי שהוא נותן לנו חיים, החסד הכי גדול שאפשר לחזור בתשובה. וכשאדם חוזר בתשובה, והקדוש ברוך הוא מקבל את התשובה שלו, אז יש שלום. למה? כי אתה מקריב קורבנות. וכשאתה מקריב קורבנות הקדוש ברוך הוא, הקורבנות האלה, מקרבים את ישראל הקדוש ברוך הוא. מה זה? מכפר עוונות. לכפר על כל עוונותיהם, זה המטרה. מה זה כפרת עוונות? היינו מסוכסכים עם הקדוש ברוך הוא. אומר הפסוק, כי עוונותיכם היו מבדילים בין השן וביניכם. עוונות עושים חיץ בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ברגע שאתה עושה תשובה ואתה מביא קורבנות, הקורבן מה עושה? מקרב את ישראל ועושה שלום. מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה מרש"י הקדוש, פרשת משפוטים. במזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה אתם גזית. למה? כי חרבך הנפת עליה ותחל אליה, אומר רש"י, ועוד שהמזבח מטיל שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים, לפיכך לא יבוא עליו כורת ומחבל. אומרים חז"ל במחילתא, רבי יוחנן בן זכאי אומר, הרי הוא אומר אבנים שלמות תבנה, אבנים שמטילות שלום, והרי דברים קל וחומר. ומה עם אבני מזבח, שאינם לא רואות ולא שומעות ולא מדברות, על שמטילות שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים? אמר הקדוש ברוך הוא, לא תניף עליהם ברזל. המטיל שלום בין איש לאשתו, בין עיר לעיר, בין משפחה למשפחה, על אחת כמה וכמה שלא יבוא על הפורענות. עד כאן הדברים. רבותיי, מה זה נקרא מזבח מביא שלום? מה זה מביא שלום? פירוש הדבר, מחילת עוונות, מסיימת סכסוך שיש בין החוטא לבין הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כועס עליו. עברת על מה שאמרתי. באותו רגע שמה? עושה שלום. אם ככה נוכל להבין מה כתוב כאן בפרשה שלנו. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, היו כולם מבזים אותו. מה אמרו? הראיתם בן פוטי זה שפיתם אבי עם הגלים לעבודה זרה? אומרים חז"ל, בא כתוב ליחסו למי? לאהרון הכהן. מה נאמר על אהרון הכהן במשנה באבות? אהרון הכהן היה אוהב שלום ורודף שלום. מה זה אוהב שלום ורודף שלום? לא רק בעניינים של בן אדם לחברו. אם הוא מקריב קורבנות, אם הוא מכפר על עוונות של עם ישראל בתור כהן גדול, הוא אוהב שלום ורודף שלום, הוא מרבה שלום בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. אם ככה אומר הקדוש ברוך הוא, רציתי לחלות את עם ישראל, ולא חיליתי את בני ישראל, בא פנחס והרג אותו, אז מה הוא עשה בהריגה הזאת? ויכפר על בני ישראל. מה מכפר? המזבח מכפר. אז איך קוראים למזבח? בשם שלום. איך קוראים לבית המקדש? בשלם סוכו. למה נקרא שלם? כי יש שם כפרת עוונות. כשבן אדם מכפר עוונות, שם בא השלום, זה מה שיש לנו כאן, וזה עושה פיוס בין ישראל לאביהם שבשמיים. לכן, בהפטרה שנקראת השקרה בעזרת השם השבת הזאת, דברי ירמיהו בן חלקיהו, מן הכהנים אשר בענתות. שואלים חז"ל, למה צריך לייחס אותו? דברי ירמיהו בן חלקיהו, למה צריך להגיד שבין הכהנים אשר בענתות? אומרים חז"ל בילקו שימויני, ירמיה היו ישראלים מזלזלים בו, ואומרים לו, לא מבני בניה אשר רחב הזונה הוא? והיה צריך הכתוב ליחסו. מה הם רצו? מה יש לך לבזות אותו? נביא! מה אכפת לך? מי הסבתא שלו? מה זה העסק שלך? מי הסבתא רבא רבא שלו? נביא? מדבר דברים? מה אכפת לך מה הוא עושה? אתה יודע למה מה הוא עושה? למה צריך לייחס אותו? כיוון שאותו דור אמרו, הוא יבוא להוכיח אותנו? מי הוא בכלל? מי הוא בכלל? הוא יגיד לו דברי תוכחה, ראית אותו? אני לא רוצה להגיד מי הסבתא שלו. הוא יבוא להוכיח אותנו? אומר הקדוש ברוך הוא, מן הכהנים אשר בענתות, הוא שייך לאוהב שלום ורודף שלום. הוא שייך אל אהרון הכהן, אל תתלה בו שום פקפוק. זה המידה הנפלאה שלו.
ואמרו חז"ל, ילקו שמעון ירמיה דף למדבר, פרק למדבר, שלושה בנים הם, אחד טבע כבוד אבי וכבוד אמו וכבוד הבן, אחד טבע כבוד האב ולא כבוד הבן, ואחד טבע כבוד הבן ולא כבוד האב. ירמיה טבע כבוד האב וכבוד הבן, שנאמר, כתוב בפסוק, אנחנו פשענו ומרינו, אתה לא סלחת. לפיכך נכפלה נבואתו, שנאמר, ועוד נוסף עליהם, דברים רבים. אליהו הנביא טבע כבוד האב ולא כבוד הבן, שנאמר, כנו קינאתי להשם צבקות, כי עברו ישראל את בריתך. מה כתיב שם? ויאמר השם, שוב לדרכך דמשק, ותהיו בנים שתמשוך למלך, ותלישה בן שפט תמשוך לנביא אחר תחתיך. אתה בא ואומר על עם ישראל, כנו קינאתי להשם, לעם ישראל, למה? כי עברו את בריתך, אתה מדבר לשון הרע על הבנים שלי, הוא דחה אותו מהנבואה. שאין תלמוד אומר תחתיך, אלא שאי אפשר בנבואתך. יונה טבע כבוד הבן, הוא לא רצה להתנבא כדי שלא יזיקו לעם ישראל, ולא טבע כבודה. מה נאמר בו? ויהי דבר השם אל יונה שנית למור. שנית ולא שלישית. פעמיים ולא שלוש, עצר את הנבואה. רבותיי, אם ככה למדנו, שירמיה הנביא טבע מה? גם כבוד האב וכבוד כבוד הבן. מי זה המידה הזאת? כהן אוהב שלום ורודף שלום, זאת המידה של כהן. פנחס שהרג, הרג לצורך מה? הרג את עובדי עבודה זרה, אומר לנו הספר צור המור. הרג עובדי זרה, אז מה הוא? ממעט את הדמות של מי? של עובדי עבודה זרה. הם בעצמם ממעטים את הדמות שלהם. זו המידה הנפלאה שלהם. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו קצת על הנושא הזה של מה? של ההפטרה בצירוף העניין של פנחס בן אלעזר. אם ככה אני רוצה בעזרת השם לעמוד על עוד נקודה אחת בפתיחה. בספר שיבולי הלקט, אחד מרבותינו הראשונים, בהלכות תעניות סימן ריש סמך ג', כתב, אני מכיר לכם, הזווינו את זה מקודם, שבשבעה עשר בתמוד יש מקומות שנוהגים לקרוא כל הפסוק של ויחל משה בלי דילוג, לפי שבו נעשה העגל ונשתברו הלוחות, והוא מעין המאורע, על כן נהגו שלא לדלג בקריאת התורה ביום זה. ומצאתי בשם רבנו סעדיה גאון, שמשבעה עשר בתמוז עד תשעה באב, היו הימים האמורים בדניאל, מופיע בפרק ג', שהתענה דניאל שלושה שבועות. מתי? משבעה עשר בתמוז עד תשעה באב, שלושה שבועות, התענה דניאל. כך הוא מביא בשם רבי ניסים גאון. ויש לי זרים, להתענות לא, ויש לי זרים, שלא לאכול בשר ולא לשתות יין כדכתיב, ובשר ויין לא בא אל פי, וסוך לא סחתי. יפה מאוד, שמעתם? דניאל התענה שלושה שבועות, משבעה עשר בתמוז עד תשעה באב. פה מתענים יום אחד, יוצאים לחלת חצי שנה. שלושה שבועות התענה דניאל, ואומר לנו מתי זה היה? בשלושה שבועות. יש עוד היה שמה שזה היה בחודש ניסן. רבותיי, יוצא שמה ששבעה עשר בתמוז זה היום שבו התחילה פורענות שנמשכה על פני שלושה שבועות. בשבעה עשר בתמוז נפרצה החומה בבית שני, ובתשעה באב נשרף בית המקדש. רבותיי, אתם יודעים ממתי זה? מתי פעם ראשונה שמצאתי מישהו שמדבר על חורבן בית המקדש? בשבעה עשר בתמוז נפרצה החומה. רבותיי, בואו נחזור בחזרה לפרשת נויח. נויח, אתם זוכרים עוד נויח, נכון? אטרקציה נויח. מה קרה? קדוש ברוך הוא אומר, קץ כל בשר בא לפניי כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. מה הם עשו? אומרים חז"ל, גזל, הרייס, שפיכות דמים, אבוי דזורי, הכל היה שם. אבל לא נחתם גזר דינם, אלא על הגזל. יפה מאוד. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, תבוא, תעשה תיבה. והקדוש ברוך הוא נותן לו את המידות של התיבה. נכון? הקדוש ברוך הוא נותן את המידות של התיבה, 30 אמה הלב, 50 אמה קומתה, ולמדת איך עליה נעמיר מעלה, יפה מאוד. מה פתאום הקדוש ברוך הוא נותן לו מידות? מה צריך לעשות מידות? מה, הקדוש ברוך הוא ארכיטקט? תבנה אונייה, בבקשה, תיגש למען הספנות, תגיד להם, אתה רוצה ספינה שתיכנס שם בתוכו כל הגן חיות של הספארי, מכל מין זוג זוג, ותביא שם בתוכו, בבקשה, תתכננו את הגודל, שיהיה מה שנקרא הבומבדיק אונייה, מלמעלה שמונה קומות, לטיגריסים, לחיות, לעופות, לכולם, אמור השם שיכנס. הקדוש ברוך הוא לא אומר לו, תיגש למתכנני אוניות. הוא נותן לו את המידות. הקדוש ברוך הוא אומר לו, יש לך את המידה 300 אמה אורך התיבה, 50 אמה רוחבה, 30 אמה קומתה, ולמדת איך עליה נעמיד למעלה. שואל הזוהר הקדוש, תגיד, למה הקדוש ברוך הוא נותן מידות את התיבה? הוא לא יכול ללכת אדריכל ספינות? אומר הזוהר הקדוש, בתורה יש לך כמה היו קרשים. כמה היו קרשים? 20 קרש במזרח, 20 קרש במערב. למה? זה בית שלו. הקדוש ברוך הוא הולך לגור שם, עושה שכינה בתחתונים, עושה שכינה למטה. אומר, את הבית שלי אני מתכנן.
אל תביא לי אדריכל מבחוץ, אני מתכנן 20 קרש המזרח למערב, אני מתכנן את זה, יפה מאוד, גודל המזבח, גודל הארון, שלושה ארונות, מה זה אבי בפנים, הכל אני מתכנן, למה זה בית שלי? כותב הזוהר שטולים בביס השם, בחסרו איס אלוהיקנו יפריחו. מי זה שטולים בבית השם? זה נויח. שהקדוש ברוך הוא שתל אותו איפה? בבית השם. מה זה בית השם? תכתבו לי בית השם. בית השם זה בית יוטף, ואחרי זה בא עוד היי, נכון? אם אתה לוקח בית יוטף ואחרי זה היי, מה אתה מקבל את המילה? תיבה. לא קוראים לזה ספינת נוח, איך קוראים לזה? תיבת נוח. למה תיבת נוח? כי זה הבית של הקדוש ברוך הוא. שטולים בביס השם בחסרו איס אלוהיקנו יפריחו. מה זה הבית של הקדוש ברוך הוא? שמעתם? אם אתם לא זוכרים מה בדיוק כתוב, תיקחו ספר ברוך יומר או פרשת נויח, יש לו מאמר מאוד ארוך, ראיתי את זה היום בערב בשעת נשמע. יהיה לכם שם הרבה חומר לקרוא. רבותיי, עשה בית הקדוש ברוך הוא, נפלא ביותר. רבותיי, נוח יושב בטבע כמה זמן? שנה. יושב בטבע. נגמרה השנה שנוח נמצא בטבע, נוח רוצה לראות הקלו המים על הארץ, הוא רוצה לראות אם נגמר המים או לא. מה הוא עושה? הוא שולח את העורב לראות הקלו המים. מותר לשלוח את העורב, אסור לשלוח את העורב. נתנו על זה פעם שיעור, אתם זוכרים על זה, אני לא הולך לחזור על זה. קיצור, שולח את העורב. העורב לא, מה, יושב בחוץ, אומר, אני לא הולך. לא הולך. הקושי הזה לא מוכן ללכת. הוא אומר, אתה רוצה לקחת את הגברת שלי, אני יודע. קיצור, לא הלך. מה כתוב בפסוק? נוח מחכה עוד שבעה ימים, ומה הוא עושה אחר כך? שולח את היונה, יפה מאוד, שנאמר, וישלח את היונה. כותב לנו דעת כנים מבעלי התוספות. והיה זה, ב-17 בתמוז. אתה יודע מתי הוא שלח את היונה? ב-17 בתמוז. ולא מצאה היונה מנוח לכף רגלה. אומר דעת כנים ואומר אני מכאן, לתחילת החורבן שהיה ב-17 בתמוז, והופקעה העיר. ולא מצאו ישראל מנוח לכף רגליו. וישראל נקראים בשם יונה, שנאמר פתחי לי אחותי יונתי תמתי. כנסת ישראל עם שאלה ליונה. רבותיי, חז"ל הקדושים, במדרש שמופיע בדברים רבה, פרשה ה', אומר המדרש, גדול השלום שאין הקדוש ברוך הוא מבשר את ישראל, שיהיו נגלים אלא בשלום, שנאמר משמיע שלום, מבשר טוב. אומר אליהו נביא בתנת ואליהו, אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני מבקש מכם? מה אני מבקש מכם? שתהיו אוהבים זה את זה. הוא אומר, מה כתוב שם? הוא מכבדים זה את זה. ותהיו יראים זה עם זה. ומיד אני שולח לכם את משיח תתקנו. נכנסנו לשלושת השבועות, תעניות, שלושה שבועות לא מבקשים, אנחנו לא דניאל. דניאל הוא התענה שלושה שבועות. אנחנו, נספיק לנו השניים האלה, שמתענים 17 בתמוז ותשעה באב, יש לנו בצום הרביעי, בצום החמישי. אבל דבר אחד אנחנו כן יכולים לעשות. הקדוש ברוך הוא מבשר שלום. הוא נותן לפנחס, נתן לו לבשר שלום. זה מה שהוא כתוב. משמיע שלום, מבשר טוב. מי זה? זה פנחס. נותן לו את בריתי שלום, הוא יבשר טוב. מה הקדוש ברוך אומר? אני בא. מה אני מבקש מכם? שתהיו מכבדים זה את זה. שתהיו מה יראים זה עם זה. שתהיו אוהבים זה את זה. מה הבעיה? תרבה אהבה ואחווה ושלום וריאות. עוד טיפה אהבה. ושהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו, כל אחד יראה את הלבנה שבאמצעות האהבה הזאת הוא זכה בעזרת השם לבנות עוד אבן אחת במניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו אמן. Yeah.